שלום לכם, תודה שהצטרפתם לזמן כנסת. לפני הכל נגיד כמה מילים על גינויים של פוליטיקאים. מבול של סיסמאות ראינו אתמול בערב לאחר שאמנון אברמוביץ' קיבל קללות בהפגנה בתל אביב. מחזה לא נעים, קללות נגד עיתונאים, וואו, איזה טירוף! פוליטיקאים אתמול בערב התחרו ביניהם מי מוציא ראשון את התגובה החריפה ביותר. שר הכלכלה אמיר פרץ טען שזו חרפה אמיתית. שר הביטחון בני גנץ גינה בתוקף, אפילו הנשיא ריבלין נזעק. זו לא דרכו של עם ישראל, מעניין איזה עם בעיני ריבלין, הרי בני עמו בחרו בטרור, כבר נאמר, לא? בקיצור, כולם התעוררו לחנך אותנו, כל הפוליטיקאים ששתקו, כאשר רק לפני מספר ימים פורסם סרטון שנבחר ציבור, עופר שלח, מקלל, מגדף שני עיתונאים. אז האקס שותף גנץ והנשיא המחנך ריבלין לא חשבו שראוי לגנות. גם כאשר הותקפו עיתונאים אחרים, אבל הותקפו ממש פיזית, הקול שלהם פשוט לא נשמע. אז בבקשה, אל תטיפו מוסר לאף אחד. אם שתקתם במקרים אחרים, ובעיקר כשאתם שותקים שחברכם בכנסת ישראל נוהג באותה דרך, אל תטיפו לנו עכשיו מוסר. וכמה מילים על אברמוביץ' עצמו. במשך שנים, בשידוריו ערב-ערב על המסך, הוא מטנף על מנהיגי הימין, מלא שנאה, מלא רעל, הוא כבר קינה את מצביעי הימין ילידים, את זה אנחנו זוכרים. אולי אברמוביץ' הוא מהפרשנים המוטים ביותר בתקשורת הישראלית. אז את מצביעי הימין זה באמת מרגיז, מאוד מרגיז, והם מקללים כשהם רואים אותו, כי אותם השתיקו כל השנים. אז כמובן ששפה נמוכה זה לא סבבה, אבל השתקה של עשרות שנים ובוז לחצי מהעם הזה לפחות, היא לא פחות גרועה. שוב תודה שהצטרפתם אלינו. בשעתיים הבאות ננסה כמו תמיד להביא אליכם את הדברים המעניינים ביותר שקרו היום בכנסת ישראל. מיד נרחיב כמובן בנושא עם הפתחנו, שר התקשורת יועז הנדל נעם במליאה על כל העניינים האחרונים שהתרחשו בתקשורת הישראלית, שר המשפטים ניסנקורן שוב הגן על המערכת המשפטית, כמה מפתיע. חוק היועמ"שים שהיה דגל הליכוד בקדנציה הקודמת נפל היום בהצבעה במליאה, זו הייתה יוזמה של חבר הכנסת מתן כהנא, נדבר על זה. וחוק אי הפללה לקנאביס של חברי הכנסת שרן השכל ורם שפע עבר היום במליאה בקריאה טרומית. נקפוץ תכף גם למליאה, כרגע מתקיימים דיונים, נעסוק בדברים שנאמרים שם. שלום לגיל ביילין ועורך דין זיו מאור, מה נשמע חברים? מה חדש? כנסת ישראל? משהו מעניין גיל? תמיד מעניין בכנסת ישראל. נו, תן לנו. כל פעם אני בא לפני המפגש בינינו, אני חושב, אני אנסה להיות אופטימי כמו תמיד, אבל אני לא מצליח, ימים עצובים, תשמעי, הציבור קורס, הישראלים קורסים אחד אחרי השני. אתמול ראש הממשלה, שהוא צריך להיות הראשון שדואג להם, דאג מאוד, אבל רק לאזרח אחד ולא לכולנו. כן. ואני רואה עכשיו שלפני שעה בכנסת, יש דיון על הצעת חוק לדמי אבטלה לעצמאים. כן. איזה פלא, כל הקואליציה נגד. הממשלה נגד. למה עצמאים צריכים דמי אבטלה? מי ישלם עליהם? מי ישלם את המיליון של אתמול על האודי? לא יודע, תשמע, אוקיי. כאן אתה רואה את הקופץ של האודי, בוא נדבר עניינית. אנחנו נדבר הרבה על האודי של האודי בזמן היום. אני עצמאית המון שנים, ככה שאני יכולה אפילו ככה ברמה האישית להגיד. עצמאים משלמים ביטוח לאומי, מס הכנסה, זה הוצאות וכו'. המון כסף, אלפי שקלים אנחנו משלמים כל חודש. תורידו את מהביטוח הלאומי, אם אף אחד לא נתן לנו מענה. אבל לתת עכשיו דמי אבטלה לעצמאים, מאיפה תביא את הכסף? כלומר, אתה יודע, כל הצעות חוק האלה... אתמול היה קמפיין עם פרזנטור שקוראים לו מיקי זוהר, שהלך ממקום למקום עם הגיליון של פורבס. לא, זה לא היה עם הגיליון של פורבס. של מה? שרואים שם שביבי הוא אחד מארבעת הפוליטיקאים הכי עשירים, שהונו נעמד ב-50 מיליון שקל. מה זה משנה כמה נעמד? לא, זה פורבס, אני לא... מה לענות? והוא הולך מאולפן לאולפן ואומר, זה לא צרות עין דוחה. זה לא לתת לעצמאים ולקחת לכיס. לא, לא, לא. לא, אל תעשה לי את הקמפיין הזה פה. איזה קמפיין. אז אני צהר. זיו, תגיב, אז אני אתייחס. נעשה סדר בדברים האלה. קודם כל, כאשר עצמאים משלמים ביטוח לאומי, זה גזל, זה שוד לאור יום, זה כסף שאסור... אבל הם משלמים, לא אומרים תפסיקו לשלם. אז התשובה הנכונה... אז אנחנו כולנו נדפקים בכל מקרה. התשובה הנכונה, קודם כל, התשובה הנכונה לסגור את הביטוח הלאומי, ולאפשר לחברות ביטוח פרטיות, לתת ביטוח... אוקיי, כרגע, כשכולם קורסים, צריך להציל. אז אני אומר שוב, הביטוח הלאומי הולך להתרוקן בתוך
כבר 18 שנה, אין שם כסף למרות הכסף שהם גוזלים מעצמאים. לבוא עכשיו לחוקק חוק, כאילו הכסף צומח על העצים, שגם הם יקבלו מאבטלה. לא, הוא צומח בבריכה. במקום, סליחה? בבריכה הוא צומח הכסף. בבריכה הוא צומח, בסדר, כן. הוא נרטב, אבל מתייבש בדרך. לא מוצא חן בעיניך של נתניהו שבילה בקיסריה, יש לי רעיון בשבילך. לא, אין לי בעיה, אני לא רוצה לצלם. לי אין, אני לא רוצה לשלם. שוב, אני לא רוצה לשלם. הוא אומר, אין לישראלים שקורסים, ובאותו זמן לוקח מאותו כיס. הייתה שם בדיחה, אני אגיד לך, הבדיחה הכי גדולה. אתמול גפני שואל את נציג משרד האוצר, היה שם, הוא אחרי חקיקה, היה שם רשות המיסים, הוא לא רשות המיסים, הוא משרד האוצר. גיל גולדמן שמו. ושואל אותו, כמה שילמו מס ראשם של הקודמים? אתה יודע, הגיחוך, הבוז של אותו פקיד בכיר, אל מול יושב ראש ועדת כספים, ואחר כך התשובה שלו, אני לא יודע, המזלזלת הזאת, אתה בא לוועדת כספים, לך אפילו את התשובה האלמנטרית הזאת, הכי בסיסית. הרי כל הקמפיין התקשורתי שהיה בימים האחרונים, סביב הדבר הזה, האם ראש הממשלה נתניהו, דין אחד לא ולאחרים, או לא? ואפילו את התשובה הזאת, שרצינו לצלול לעובדות, לא קיבלנו. אז להגיד עכשיו נתניהו לוקח, נתניהו לא לוקח, נו באמת. לא, הנושא א' הרבה יותר פשוט מזה, והרבה יותר, אני בדרך כלל כשאני מגיע לך... זה היה פופוליזם, פשוט פופוליזם. בוא תסכם ואנחנו חייבים... כשאני מדבר בתקשורת, כשאני מגיע לפה, כשאני מדבר ברדיו, אני טורח לנסות ללמוד, להבין על הנושאים שאני הולך לדבר עליהם. הנושא הזה אפילו טרחתי לבדוק אותו. פשוט פתטי, עצם העיסוק של השמאל בספין הרדוד הזה, כמה יש לו, כמה הוא לוקח, כמה הוא מקבל, זה לא מעניין, זה לא חשוב. אני נלחצתי שמיקי זוהר אמר שהוא הולך להיות נכה כלכלית, הוא אמר. שעל זה אתם הולכים לדבר. רציתי לרוץ לקיסריה עם שק של כסף, לעשות אולי מגבית מהעצמאים בקיסריה. טוב, חברים. טוב, נראה לי שהדברים ברורים. טוב, פתחתי על עניין העיתונאים, תכף תרצו גם, תכף בטח להתייחס. בואו נראה דברים שאומר השר יועז הנדל היום במליאת הכנסת. מהעיתונאים אני מצפה להוביל יחס מכבד לאוכלוסיות שונות. ומעיתונאים אני מצפה להוביל שיח שהוא מכיל עמדות ששונות משלהם. ומעיתונאים אני מצפה לא להכפיש מגזר כזה או אחר. ואני אומר את זה בהמשך לשאילתה שלך, מאוד לא אהבתי את האמירה של רינה מצליח על המגזר החרדי. אבל אני אלחם על זכותה ועל זכותם של שדרנים חרדים לומר דברים לפעמים קשים. אני לא יאהב את זה, ואני אבקר אותם על זה, אבל זכותם לומר את הדברים האלה. גם התייחסות להשעיה של רינה מצליח, וגם, אתם יודעים, היה אתמול, כיללו את אמנון אברמוביץ', זה היה גם הפתיח, עסקתי בנושא, גם ההשתוללות של מה שקרה בערוץ הכנסת. אלעד קובלנס, ערוץ הכנסת. ברוך השם, שבוע גדוש, האגודה לזכות הציבור לדעת, הארגון שאני מוביל, כבר 4 שנים עם המנטרה, שידור ציבורי הוא פשע נגד חופש הביטוי. כשאנחנו מדברים על שידור ציבורי, אנחנו כמובן מדברים על התאגיד ועל גלי צהל, ערוץ הכנסת, שוכחים שגם זה שידור ציבורי. ותחזיקו חזק, גם רינה מצליח, חדשות 12 ו-13, אפקטיבית זה שידור ציבורי, משום שיש רגולציה מופקרת ונוראית ואיומה בחוק הרשות השנייה, שמגנה על רינה מצליח ועמיתיה, אמנון אברמוביץ', שהוא מתחרה, רביב דרוקר, בחדשות 13, מפני דעת הקהל. ערוץ מסחרי חייב לשדר חדשות, חייב להשקיע 55 מיליון שקל בשנה בחברת חדשות, והדירקטוריון של הערוץ הזה לא מתמנה על ידי הבעלים. זה אומר שאם אנחנו כצופים אומרים, די חלס, נמאס לי מרינה מצליח, נמאס לי מרעוב דרוקר, לא צופה, והמפרסמים באים אחרינו ומגיבים, וגורמים לזה שכמו כל עסק אחר, הערוץ הזה מפסיד כסף, מפסיק להרוויח, רוצה להיסגר, הבעלים לא יכול, אסור לו. לומר למנכ״ל, תשמע, הציבור לא רוצה את רינה מצליח, תפטר אותה בבקשה. המנגנון הפשוט הזה שקיים בכל עסק, לא קיים בחברות החדשות. ערוץ 20 הוא ערוץ המסחרי היחיד שבו החדשות ושאר התוכן מנוהלים על ידי אותו ערוץ. וככה זה צריך להיות, כי האינטרס המסחרי בא לידי ביטוי באופן שבו מנהלים את התוכן. תשמע, הייתי הרבה שנים עורך חדשות ואקטואליה בערוצים המסחריים, גם ב-2 וגם ב-10 לצורך העניין. אני חושב שהאינטגריטי של האורחים ושל המגישים זה הבסיס. זאת אומרת, אתה מדבר כבר על אחר כך. אני אומר שהדבר באמת החשוב זה שאתה יודע שאתה מביא אנשים ונותן להם מצלמה, נותן להם מיקרופון, אתה צריך לסמוך עליהם שהם באמת יעשו את העבודה. אני חושב שנעשה דבר מאוד מוזר בתקשורת הישראלית, שהכתבים בעצם, הפרשנים שהיו צריכים לפרשן לצופים מה שקורה, הם היום הטלנטים. זאת אומרת, אם היום ברחוב הולך אחד הפרשנים המוכרים או חבר כנסת, חברי כנסת היום לא יזהו. נכון. טלנטים פתאום
100,000 לייקים בשנייה שהם העלו. זה לא ייחודי לנו, זה לא ייחודי לנו. אני לא אומר שזה ייחודי, אני חושב שזה לא נכון. זה נעשה לא טוב, לא נכון. בוא נצלול, אבל אנחנו מדברים... אתה פותח טלוויזיה, אתה כבר יודע מה הוא יגיד, ואתה בסוף שולל אותו. אנחנו מדברים באוויר. בואו נדבר על האירועים עצמם. אתמול הגיע אמנון ארמוביץ' להפגנה, קיבל שם כללות מהמפגינים, נאלץ לעזוב את המקום. קמו כל הפוליטיקאים, בואו נראה את הדברים שנאמרו, ראיתי את שר המשפטים ניסנקורן, הנה, המתקפה של אמנון ארמוביץ' מקבל צל"ש הרמטכ"ל, ביזוי חופש העיתונות ותמרור אדום לכולנו, וואי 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 וואי, אפשר גם להראות את גנץ ואחרים. כאשר... תשמע, אבל תשמע, הפוליטיקאים אתמול, אני מגנה בתוקף את האמירות הקשות כנגד אברמוביץ', מותר לא להסכים, מותר לחלוק, אבל אסור בתוכנית האיסוריה לאיים על עיתונאים, תקשורת חופשית היא אבן יסוד במדינה דמוקרטית ופלורליסטית, גם הנשיא ריבלין התייחס לעניין. תשמעו, תקשיב, זה כמו, אסור לנו כמה שמנה שאנחנו רואים. עוד שכל, אף עיתונאי לא צריך להידרש להבטחה בעודו מבצע את תפקידו, תהיה נהדות... טוב. תקשיב, רגע, עכשיו אני רוצה להגיד. זה כמו מחולל סיסמאות, כמו כל העיתונאים עושים תחרות, מי יותר מהיר ומי יותר חריף. רגע, חבר'ה, לפני יומיים איש, אדם, מהבשר שלכם, מכנסת ישראל, תקף שני עיתונאים, זה פורסם לפני כמה ימים, כן? זה היה לפני 3 שבועות. השפיל, גידף, אתה כלומניק, אתה אפס, אני איך לדבר עם המעסיקים שלך? לא שמעתי, לא את רובי ריבלין, לא את גנץ, לא את ניסנקורן, אף אחד, כולם שתקו. קודם כל, לגבי הציוצים המבישים האלה, ובאמת רובי ריבלין, תתבייש. נשיא פשוט רדוד בצורה בלתי רגילה. מה אתה מתערב בנושאים האלה בכלל? הוויכוח הפוליטי החם ביותר בחברה הישראלית כרגע זה בין הממסד הפקידותי, שכמו שאמרתי קודם, נותן פרוטקציה לאמנון אברמוביץ' ודומיו, לבין הציבור הישראלי שוחר הדמוקרטיה. נשיא שבכלל דוחף את האף שלו לוויכוח הזה, אין לו למה לקום בבוקר בכלל, פשוט בושה. לגבי הציוץ של ניסנקורן, טוב, תראי, קומיסר, נשאר קומיסר, תומך תפיסת עולם סובייטית, אין לנו ציפיות ממנו. אנשים שמגיבים בצורה כזאת לחופש הביטוי, בואו, חופש הביטוי לא שייך רק לאמנון אברמוביץ', גם האנשים שגידפו אותו וקיללו אותו, ואני לא שמעתי, אני אומר בכנות, לא שמעתי את הביטויים עצמם, וזה גם לא מעניין אותי. לא לכולם יש את אוצר המילים של אמנון אברמוביץ', ומה שיותר חשוב זה שלא לכולם יש את האולפן שבו יושב אמנון אברמוביץ' כל ערב על המיקרופון הלאומי ומדבר לכולם. יש אנשים שרוצים להתבטא לא פחות ממנו, וכשהם רואים את האיש הזה, בניגוד לרצונם, שאמור לבוא לידי ביטוי בעדפות של המפרסמים, כמו שדיברנו קודם, יושב ערב-ערב באולפן ומגדף אותם, לא בכללות, לא בשפה נמוכה, אבל בז לכל מה שהם מאמינים בו, בז לנבחרי הציבור, בז למדיניות שהם רוצים לקדם. פעם אחת הם רואים אותו בא לסקר אותם, את הבבונים באים להפגין בתל אביב. פעם אחת הדבר הזה קורה, הם מדברים מהבטן. זה חופש ביטוי, גם כשזה לא נעים לאף אחד. זאת מה המציאות. צריך להיות? מה צריך להיות? מה שהיה אתמול זה מה שצריך להיות. מותר לאנשים לבקר, גם בשפה לא נעימה. ואמנון אברמוביץ' צריך לשמוע את הביקורת הזאת. אבל זה לבקר או שזה לבקר? אתה רוצה לבוא, אם אתה רוצה לבוא ולומר לי נאמר כך וכך ולהגיד האם אני מגנה או לא מגנה, תשמע, לפני מספר שבועות, אנחנו לא אוהבים את השפה, אנחנו לא אוהבים את השפה. לא, אלימות מילולית זה מיתוס. אין דבר כזה אלימות מילולית. גיל, אני אגיד לך מה מפריע לי. שנוח. אני אגיד לך מה מפריע לי. אלימות מילולית זה שקר שאנשי שמאל המציאו כדי לסתום את הפה לימין. אין דבר כזה אלימות מילולית. לפני שבועיים בערך, אולי יותר 3 שבועות, עמדו מפגינים מחוץ לגלץ עם שלטים של עירית לינורי גבלס, ישבו אותה לגבלס, וגם אמירות ברצות חברתיות, שזה נורא. ולא שמעתי לא את רובי ריבלין, ולא את גנץ, ולא זה. ולכן אני אומרת, אתם באים להטיף לימין מוסר, אל תטיפו לימין מוסר, כי אתם צבועים לא פחות מהם. וזה מה שחורה לי בסיפור הזה. לא כלל, אני תמיד נגד כללות, ברור שאני נגד כללות. אבל הצביעות הזאת, הדו-פרצופיות הזאת, זה כבר, אתה יודע מה, רואים לכם, פשוט רואים לכם. הימין מבין ורואה הכל. כן, אבל יש פה עניין. את יכולה להגיד, אתם יכולים לבקר את זה שרובי ריבלין לא צייץ אז ושאחרים לא צייצו אז. אבל האלימות שהייתה אתמול, ואני גם, אני לא ראיתי בדיוק את הווידאו, אני ראיתי את האפטר אפקט. אגב, כן. האלימות שהייתה אתמול היא לא דבר שאפשר לכבד. בוא תתאר לי ולצופים את האלימות שהייתה אתמול. לא, זה היה כללות. כל הסרטונים לא הייתה אלימות. לא הייתה אלימות. זה שיש דברים שאמנון אברמוביץ' אומרים לו ולא נעים לו לשמוע אותם, אולי, יש הרבה דברים שאמנון אברמוביץ' אומרים לו ולא נעים לו לשמוע. אולי כבר התרגלנו לאיזשהו סף שזה כבר לא נראה לנו אלימות. גיל, כמו המיליון שקל שאתה כבר צוחק. לא, גיל, אבל... אלימות מילולית. אין, תכניס טוב לאוזניים. אין דבר כזה אלימות מילולית. אין. יאללה, מיצינו. אין מנדלבליט היום, אז יש שמאל. חברים, מיצינו. בואו נראה דברים של יאיר לפיד. היום היה דיון, ביקשו לדיון על עניין הצוללות, דורשים שתהיה
חקירה בעניין הצוללות, ויאיר לפיד מעלה משהו כמו שדומה לצוללת לאוויר. אנחנו רואים שם את משכן הכנסת, זיו, אתה רואה שם את העניינים, מה קורה פה? משכן הכנסת... פרשת הצוללות תמשיך לרחף מלנו עד שנגיע לחקר האמת. זאת פרשת השחיתות הביטחונית החמורה מאז קום המדינה. זה לא רק אני אומר, אמרו שלושה רמטכ"לים, והם התחייבו לגבות את הפרשה. טוב, זה דברים שאומר. אני רוצה, מה שכתוב על אותו רחפן, פרשת השחיתות החמורה ביותר בתולדות המדינה, ציטוט של בני גנץ מ-2019. זה מה שכתוב על הרחפן עצמו. טוב, איפה בני והיה גנץ? והיה דיון במליאה עכשיו, היה בקשה לדיון במליאה לדבר הזה. איפה בני גנץ היה ב-2019 מבחינה פוליטית, ואיפה היה גם בתחילת 2020, לפני שהוא התקפל והשתבלל לתוך הממשלה הזאת? אנחנו יודעים, זה לא מפתיע שהציטוט הזה נאמר. אני חייב לומר, פרשת הצוללות יש לה אפיל מאוד מאוד מסוים. בגלל שזה צוללות, שזה תחום צבאי מאוד מאוד סודי, אז אנשים לא טורחים לבדוק. לפני שידור בערוץ 20, לפני איזה שנה, עוד כשהאולפן היה בתל אביב, ניגשתי, נברתי בחומרים, בכל החומרים שהיו גלויים, הגעתי למסקנה שזו אחת מפרשיות השחיתות המשעממות, האפורות והלא חשובות בתולדות המדינה. יש שם פרשיית שחיתות בקנה מידה קטן ולא חשוב. הסיבה היחידה שאנחנו יודעים על הדבר הזה בכלל, זה בגלל שאחד המעורבים, אחד החשודים, עבר לחמש דקות בלשכת נתניהו. זה לא חמש דקות, זה מעל 15 דקות, פחות משני מטר. הפרשה הזאת, כבר בדקו את הקשר לנתניהו, כבר נאמר שאין קשר לנתניהו. מה הסיפור? מה, השמאל עדיין בקמפיין? זה חלק מקמפיין בחירות? תגידו לו, אנחנו בקמפיין. בסדר, סבבה. בשבוע שעבר שנפגשנו, היה לי נורא קל, כי מנדלבליט היה השם בהכל. היום אין מנדלבליט, אז אנחנו, אז השמאל עדיין בהכל. מנדלבליט, הוא עדיין מתפקד. אגב, פרשת השחיתות החמורה ביותר, מנדלבליט. יועץ משפטי לממשלה. פרשת מנדלבליט. לא הרפז. פרשת מנדלבליט. אל תעשו את החטא הזה, לא הרפז. הרפז היה השליח. אל תעשו את החטא הזה. או כמו שאנשים טובים קראו לזה, פרשת מנדלגייט. ממש קנה מידה של שחיתות. אני חושבת שזה אשכנזי, אבל בסדר. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות. אנחנו נדבר אחרי זה על חוק היועמ"שים. שזה, אני אומרת לך, זה נפל היום. נפל היום במליאה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חוק היועמ"שים שהגיש חבר הכנסת מתן כהנא נפל היום בהצבעה במליאה. בעבר הוא קודם על ידי חברי כנסת מהליכוד. מצטרף אלינו עורך דין שמחה רוטמן, היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. נכון, שגם השתתפה בניסוח החוק, אפילו כך כתוב בקרדיטים. ולא סתם אתה פה. אתה רוצה להגיד משהו על הצוללות, על מה שראינו עם יאיר לפיד, שהוא העלה את ה... כן, הוא מסתובב עכשיו שבאמת, אם זה באמת יצא מטעם יש עתיד תלם, אז לכאורה הם עברו על חוק תעמולת הבחירות, שאוסר לעשות שימוש בכלי טייס לטובת תעמולת בחירות. גם כשזה לא בתקופת בחירות. גם כשזה לא, זה אחד מהסעיפים שחלים... הנה, אנחנו רואים את זה שוב. לאורך כל התקופה, אם זה באמת נעשה. לא יודע, אני חייב להגיד, אני ראיתי את זה קודם, הייתי בטוח שזה פוטומונטאז, שמישהו הדביק את זה, שזה גרפיקה, אתם אומרים שזה רחפן אמיתי? האמת שזה יותר זול כגרפיקה, אבל צריך את ה... זה בטח לא עומדת מאחורי זה שום קרן זרה. אבל מה זה לעבור על החוק? מה, יש ראשי ממשלה, הוא חבר כנסת. זו פרשיית הצוללות האמיתית. זו הפרשיית. אבל גיל, יש חוק ויש חוק. טוב, חוק היועמ"שים, בוא נראה דברים שאמר השר ניסנקורן היום במליאת הכנסת. אמר בנימין נתניהו במאי 2012 בטקס חילופי נשיאים בבית המשפט העליון, ואני חושב שמה שהוא אמר גם משקף את ההתייחסות ליועצים משפטיים. בדמוקרטיה ישנם מוסדות רבים שהם חשובים לתפקודה, אבל אני מאמין שמערכת משפט חזקה ועצמאית היא זו שמאפשרת את קיומם של כל המוסדות האחרים בדמוקרטיה. בכל מקום שבו אין מערכת משפט חזקה ועצמאית, הזכויות אינן יכולות להיות מוגנות. למעשה, ההבדל בין המדינות שבהן יש זכויות על הנייר לבין מדינות שבהן יש זכויות בפועל, הוא מערכת משפט חזקה ועצמאית. אני חושב שהדמוקרטיה הישראלית מחויבת לשמש חומה בצורה לבית המשפט העליון שמגן עליה. אמרו את זה גם בגין, גם שמיר, כמובן גם גדולים אחרים. אני חייב לומר שני דברים. מערכת חזקה ועצמאית. א', אני חשבתי שאם הולכים לקואליציה ביחד, ממשלה פריטטית, לפחות לא תוקפים את השותף הקואליציוני שלך מעל בימת הכנסת. אחת המתקפות הקשות והנכונות ששמעתי על בנימין נתניהו בשנים האחרונות, השמיע לנו ההגנה ההרמטית שהעניק נתניהו למערכת המשפט לכל אורך השנים, היא אכן אחד הכשלים הגדולים ביותר של ראש הממשלה, שמהרבה בחינות אחרות הוא ראש הממשלה הטוב ביותר שהיה למדינת ישראל. העובדה שהוא
הם מגן כך על מערכת המשפט, והנה ניסן קורן חושף את קלונו ברבים בהקשר הזה. אבל ניסן לא מפסיק גמרו להגן על מערכת המשפט, ועזור את מערכת המשפט. אני לא חושב שהוא רואה בזה קלון, אבל אני רואה בזה קלון. כן. אבל אני חושב שבאמת צריך, אנחנו צריכים, כי מציון תצא תורה, זה אנחנו יודעים, עכשיו כי מציון תצא דמוקרטיה. ארצות הברית, אוסטרליה, בריטניה, צרפת, באמת הייתי יכול ככה להמשיך. כל הדמוקרטיה. בעצם כל מדינה דמוקרטית אחרת בעולם, יועצים משפטיים ממונים לא בדרך המנדטורית, האוטומנית, שאנחנו ממנים את היועצים המשפטיים שלנו, והם לא, זה לא פוגע בעצמאותם בחיהו זה. אנחנו יודעים איך ממונה יועץ משפטי לממשלה או המקבילה שלו, תובע כללי בארצות הברית. שוב, בכל המדינות בעולם, לנבחרי הציבור יש את הזכות לבחור את מי ייצג אותם ומי ייתן להם את ההצעה המשפטית. זה א' ב' של דמוקרטיה, א' ב' של ייצוג ציבור, אבל כנראה שר המשפטים שלנו חושב שכל מדינות העולם אינן דמוקרטיות, ורק מדינת ישראל, כי מציון תצא דמוקרטיה. שר המשפטים יוכל להתמודד עם זה שהיועץ המשפטי שלו יצא נגדו במשרד, או שר הביטחון, או שר החוץ, כל החבר'ה האלה... אני מתכוונת שר לעומתי. לא, זה מה שקורה כרגע, מה זאת אומרת? נכון להיום, היועצים משפטיים קובעים את המדיניות, מכתיבים אותה. אני במו עיניי ראיתי יועצת משפטית במשרד ממשלתי נובחת בפומבי, בפורום פתוח על שרה, שזה עתה נכנסה לתפקידה מול מצלמות. יועצים משפטיים קובעים את המדיניות בממשלות, זה מה שקורה כרגע. השאלה היא הפוכה, איך תשרוד הדמוקרטיה הישראלית אם היועץ המשפטי יהיה חייב דין וחשבון לשר שמינה אותו ולציבור שמינה את אותו שר? זאת השאלה, ויום אחד יהיה פה דמוקרטיה. אז מה זה הקשקוש הזה של ניסן קורן ואחרים? וצריך גם להגיד, גם הליכוד. הליכוד הרי קידם את הצעת חוק הזאת. אמיר אוחנה, והייתה גם אילת שקד מעורבת בסיפור הזה. אמיר אוחנה את הצעת החוק הזאת ככתבה וכלשונה. אילת שקד, כשהייתה שרת משפטים, קידמה גם שינוי שאמור היה להיות להתאחד, ואכן התאחד ונדון בוועדה, ונפל בגלל שהוקדמו לנו הבחירות. הדבר הזה זה בג חמור בדמוקרטיה הישראלית. זה בחירה מושכלת או לא מושכלת שנעשתה כשנכניסו שר משפטים כמו ניסן קורן והלכו לממשלה פריטטית לוותר על השינויים הכל כך נחוצים במערכת המשפט שלנו. הטענה כביכול הייתה שזה מיועד בשביל הריבונות, בשביל היציבות. אני לא חושב שנקבל לא ריבונות ולא יציבות אם לא נטפל בכשלים המהותיים של מערכת המשפט במדינת ישראל. רואים את זה בכל כך הרבה זוויות. אגב, רק אתמול בבית המשפט, בנושא של השלילת האזרחות, ראינו איך עמדת היועץ המשפטי לממשלה מסרסת ומעקרת את רצון המחוקק, אפילו בלי לבטל את החוק, ונותנת מעמד ותושבות וקצבאות למחבלים מורשעים. הדבר הזה לא ייתכן, וזה ימשיך, ואנחנו נגלה אותו בכל תחום שניגע בו. יש לי הצעה ברוח התקופה שלנו. אם יש ראש ממשלה חלופי, ומעון חלופי, ורכב חלופי, אפשר לעשות גם יועצים משפטיים חלופיים. אני בעד. אחד מטעם, ואחד לא. אגב, ניסה השר אקוניס, כשהוא ניסה למנות אנשים, בסוף לא משנה, זה בא לו בדלת האחורית. אמת אחת ולא שתיים. כשמש הזאת, וכשם שאין שני יועצים משפטיים חלופיים, שוב, גם אצל אקוניס, גם, אני מזכיר שבבג"ץ על חוק ההסדרה, המדינה ביקשה וקיבלה את הזכות הבלתי נתפסת להיות מיוצגת על ידי עורך דין שהיא בוחרת ולא על ידי עורך דין לעומתי. כן, כן. אז כן, היועץ משפטי חלופי, לא רק שזה רעיון מצוין, גם הכנסת חשבה עליו כבר ב-1954, כשהיא כתבה בחוק אקזוטי לגמרי שאף אחד לא מכיר, המדינה כבעל דין, היא כתבה במפורש שבבגץ יועץ המשפטי לא מייצג את הממשלה. אף על פי כן, בניגוד להוראה מפורשת של החוק, של הסעיף הזה, הנוהג שהתקבע הוא שהמדינה חייבת להיות מיוצגת על יועץ המשפטי לממשלה, גם בבגץ. אז אני איתך, יועץ משפטי לממשלה חלופי זה רעיון מצוין. כל עוד נבחרי הציבור, הם אלה שבוחרים את מי שמחליף. לא, באתי עם המון כסף בכיס, לחנה. אני מנסה באמת להבין את ההיגיון. אולי אתה יכול להגיד לי ככה, את העמדה של אנשי השמאל, אולי לא, אתה לא מייצג את כולם, אתה מייצג את עצמך. שר משמאל לא מבין שהוא צריך יועץ משפטי שיתמוך בעמדה שלו? כלומר, שר משמאל מקבל, זה בלתיים. מה את חושבת? לא בטוח, חברים, אני לא בטוחה. אני לא בטוחה. אנחנו מקבלים הכל. אני לא בטוחה. לא הכל, יועצים משפטיים לא לעומתים. אני בטוחה שגם לשרים מכחול לבן ומפלגת העבודה יש קשיים במשרד שלהם. אני בטוחה בזה. למרות אולי הרוב לא, אבל אני בטוחה שיש... לא, אבל יועץ משפטי באמת, בלי קשר לימין ושמאל רגע, וזה באמת דיון של עורכי דין, יועץ משפטי צריך להיות בלתי תלוי, צריך לתת את העמדה שלו. לצעוק מול שרה חדשה שלא מבינה, זה כבר התנהגות. שכרת פעם עורך דין? מה תעשה כשאתה תזכור עורך דין לצורך, לא יודע מה, הסכם שכר דירה או אפילו בית משפט, והעורך דין ילך לבית משפט וייתן את העמדה שלו ולא את העמדה שלך? איך זה ירגיש לך?
למה ממשלת ישראל לא יכולה את הפריבילגיה הזאת שיש לכל אזרח וגם לכל ממשלה בעולם? ברור שהם לא אנשים פרטיים, הם עומדים והם עומדים ונבחרו לייצג אותי, ובא יועץ משפטי לממשלה בשם אין לי מושג מה וסותם לי את הפה. הוא לא סותם לאפיר אקוניס את הפה, הוא לא סותם לאמיר אוחנה את הפה, הוא סותם לי כמצביע שלו וכתומך שלו וכתומך של הממשלה. הוא אומר העמדה שלך לא תקבל ביטוי בבית המשפט. הדבר הזה לא לגיטימי, זה פגיעה הכי אנושה ביסוד של הדמוקרטיה. לא סתם אין את הדבר הזה באף מדינה בעולם. זה פשוט דבר שלא קיים. בעיניי אסור שיהיה מצב שקוראים ליועץ המשפטי, יועץ משפחתי, כמו שקוראים ליועץ של ביבי. אז אל תקרא לו יועץ משפטי. תפסיק לקרוא לו. אבל בזה הוא מאבד את הלגיטימציה. זה הגיע מכיוון... ברור, ברור. את הלגיטימציה מטעמים. בזה מאבד את הלגיטימציה. בזה מאבד את הלגיטימציה ברגע שהוא מתמנה, הוא מודח בדרך שלא מחייבת אותו לדין וחשבון לנבחרי ציבור. זאת הנקודה שבה הוא איבד את הלגיטימציה. אז יכול להיות שכל המערכת צריך לשנות חוקי. על זה אנחנו מדברים, בשביל זה החוק. על זה היו הבחירות האלה, גיל. על זה היו הבחירות, וזה הנקודה. עכשיו אתה אומר. שלוש פעמים הצבעה. סליחה, על זה וערוץ הכנסת, ואמרתי לך את זה כבר. טוב, חברים, תודה. כל מה שהליכוד דיבר עליו בקדנציה הקודמת, כל השינוי במערכת המשפטית, אני רואה עכשיו. הולך לפח. את רואה עכשיו? נראה לי ביום שהושבעה הממשלה. הפסדנו בבחירות, אני לא מבין מה את מתפלל. זהו, אתם מבחינתכם... לא, שמחה אומר שלא יהיה ריבונות בכלל. לא, אני אומר, גם אם תהיה החלטה, אני לא יודע אם אני... אני לא יודע, אין ריבונות בתוך מדינת ישראל. ריבונות זה אומר שהעם היהודי שולט במדינת ישראל, זה המשמעות, מדינת הלאום של העם היהודי. היום שולטת אג'נדה שאין לי מושג מאיפה מייצרים אותה ומאיפה היא באה, אבל היא שולטת ולא אנחנו. אז אין לנו ריבונות פה בתוך שטחי מדינת ישראל ריבונית, ירושלים המערבית או המזרחית, כולה נמצאת תחת שלטון בגץ ולא תחת שלטון מדינת ישראל. בוא נגיד מילה על הדיון אתמול בבגץ, אם כבר פתחנו את הנושא. הדיון בבגץ, אני חושב, הוא דוגמה קלאסית לדבר הזה. יש חוק שמאפשר לשר הפנים לשלול אזרחות ממחבל. השר הפנים עושה שימוש בזכות הזאת שלו, מגיע היועץ המשפטי בשלב ראשון ומסרס את הסמכות הזאת שלו, ואומר, אתה חייב לתת לו מעמד א' 5, שזה אומר שהוא ימשיך לקבל קצבאות, וזה לא רק שהוא יוכל להישאר פה, בסדר, לא, לא תגרש אותו. שר הפנים בא ואומר, לא, הוא מחבל. בשנייה שהוא מגיע לרשות הפלסטינית, יש לו שם משרה מובטחת, זה חידוש אגב מאתמול, וצריך לתת שפו גדול לאריה דרי על הדבר הזה, לשר אריה דרי. הוא אומר, יש לו זיקה לרשות הפלסטינית, מוזמן לעבור לגור שם. אסור לי להשאיר אדם חסר זיקה, כן, זה נכון. אבל יש לו זיקה, שילך לרשות הפלסטינית, יש לו שם ג'וב ממתין, מחכה, הכל בסדר, שילך לשם, לא, לא, לא. מה פתאום? אתה חייב לתת לו ביטוח לאומי על חשבונך, מעמד ותושבות והכל, הכל זה יציר היועץ המשפטי. כן. עכשיו, את עצם שלילת האזרחות, גם על זה בגץ עכשיו דן אתמול. אם זה חוקתי, אם זה לא חוקתי, האם מדינת ישראל יש לזכות לשלול אזרחות מבן אדם שבא ותמן פצצה במטרה לרצוח יהודים כי הם יהודים בארץ ישראל שנועדה, מדינת ישראל נועדה להגן על חיי היהודים בארץ ישראל. זו סיבת הקיום שלה. לפי חוק יסוד, אגב, צריך לומר. לפי חוק יסוד. לפי חוק יסוד שנחקק בכנסת הקודמת כדי להגן על הדמוקרטיה הישראלית מפני האימפריאליזם הפרוגרסיבי הרדיקלי של בגץ. יש לי הרגשה שחוק היסוד הזה לא הוזכר אתמול בדיון, לא על ידי השופטים. אולי עדאלה. אולי עדאלה פשוט אמרו אותו. עורכי הדין של עדאלה שהגנו על המחבלים, אגב, אמר שמחה, מחבל שהתמין מטען חבלה באוטובוס ב-2012, וגם מחבל שביצע פיגוע דקירה ודריסה ב-2015. אז דיון על שני מחבלים ספציפיים. נשמות טובות. כן. והעורכי הדין של עדאלה שיצגו אותם, דווקא התייחסו לחוק כבוד האדם וחירותו, שבעניין הזה שאסור, שזה החוק שמגן עליהם, בעניין של אי שלילת הזכות. זה שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו מגן על מחבלים, זה לא חידוש גדול לצערנו. זה סעיף 6ב לחוק הלאום מגן על מחבלים, בגלל שכתוב שם שהמדינה תגן על כל יהודי באשר הוא ואשר על אזרחיה, והבנתי שהטיעון שם היה שחוק הלאום מגן גם עליהם, בגלל שהם אזרחי המדינה, על אף שאינם יהודים, נשים בצד את העובדה שהם מחבלים, זה כבר החידוש. אז לקחו את חוק הלאום, גם כן, אחת מספינות הדגל של הכנסת ה-20, הכנסת הימנית ביותר בהיסטוריה שלנו, ועכשיו רתמו את זה כדי להגן על מחבלים אנטישמים שרצחו יהודים. זו הכוונה, זו הייתה הכוונה, זו כוונת המחוקק. כוונת המחוקק. תסכם לנו שיח של ימנים. אין כבוד ואין חירות ואין שום דבר. מחבלים, צריך להתנהג אליו. תודה רבה, שמאל וימין מסכימים. עורך דין שמחה רוטמן, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזרנו, בואו נקפוץ למליאה. השר אמיר פרץ עכשיו במליאת הכנסת. מזדהים עם המשבר הכלכלי. אבל מה הולך לקרות באוגוסט-ספטמבר? כרגע הממשלה הצהירה
ואני מאמין שיעמדו בכך שהולכים לפתור את חודש יוני בזה שיאריכו בעוד פעימה. כן, כן, הממשלה הצהירה. אתה הממשלה. אני מדבר על הממשלה, אני אומר, ואני מאמין שנעמוד בכך, עוד ואין החלטה, אז אני לא, יש החלטת ממשלה, עוד לא חקקו בכנסת. לכן אני לא, אומר לך, בראשון ביולי, כל העובדים שקיבלו פעימה נוספת, יקבלו את מה שמגיע להם ביוני. כי יש החלטת ממשלה, אבל היא עוד לא השלימה את החקיקה, אז אני תמיד, אתה יודע, לפעמים לומר משהו, ואחר כך הסתבר שהערכה שלך לא הייתה מחוברת, אני יודע בדיוק, אתה חבר ועדת כספים, אתה יודע יפה מאוד איזה דיונים יהיו שם וכו'. אבל אני הולך להגיע למקום הכי קשה שנפגוש. תראו, ב-400,000 האלה, אני מניח שרובם ילכו להבטחת הכנסה. אלא מה הבעיה? אחד התנאים להבטחת הכנסה שאין לך רכב. שאם יש לך רכב מעל 40,000 שקל, הבטחת הכנסה שלך נשללת. מה, החבר'ה האלה שכל החיים שלהם עבדו, יש סיכוי שלא יהיה להם רכב מעל 40,000 שקל? או אם יש לך בחשבון הבנק, בודקים לך את חשבון הבנק. אם יש לך בחשבון הבנק מעל סכום מסוים, אני לא יכול, יש לי אותו פה בדפים במדויק, אבל ברור שיכול להיות שאנשים חסכו 20,000, 50,000. אם נסעת לחול, אתה מיד מאבד את אותה הבטחת הכנסה. גם אם הם היו מקבלים הבטחת הכנסה, הרי אני מניח שמ-400,000, בלי שנבדוק לפחות 20,000, 30,000, אולי 40,000, יהיו זוגות, ששני בני הזוג נמצאים בתוך אותה קבוצה של 400,000. כלומר, גם אם הם יקבלו הבטחת הכנסה מקסימום, הם יגיעו ל-4,000 שקל אם הם מעל הגיל המסוים, ואם יש להם לפחות שני ילדים, כן? אז, וזה בתנאי שאין לו רכב. וזה בתנאי שאין לו סכום מאוד זעום בחשבון הבנק. כי אם לא, הם יישארו עם אפס הכנסה. ואני בהחלט חושב שיש מה לעשות. ושמעתי פה רעיונות רבים. גם מיקי לוי וגם חברי מרגי מדברים על הרכש גומלין. הרכש גומלין חייב להיות אחד הפתרונות אולי המהירים ביותר, הטובים ביותר. זה בידינו, אי אפשר להתחמק מכך. ומדובר על תקציבים של עשרות מיליארדים שהמדינה עומדת להוציא במכרזים לתשתיות, ובצדק. חשוב מאוד להמשיך ולהשקיע בתשתיות. אבל הניסיון לבוא ולהתחמק מהמחויבות של רכש גומלין של לפחות בין 25% ל-35%, כך קובע החוק. אז אני מקווה שאנחנו לא חוקקנו כאן חוקים שהחוקים יהיו המלצה בלבד. אני מקווה שמישהו מתכוון אכן להקשיב לחוקים האלה. אם רק, חברי מרגי, אתה יושב ראש ועדת הכלכלה, ואני תולה תקוות רבות בך, אני תולה תקוות גדולות שאכן בסעיפים האלה שציינת, כחול לבן, תעשייה מקומית, רכש גומלין, אני מקווה שבנקודות האלה אכן ועדת הכלכלה תבוא ותסייע כדי שנוכל לקדם זאת. ואתה יודע יפה מאוד שאנחנו יודעים לעבוד ביחד וצריכים לעשות את העבודה לגופו של עניין, לא כהתרסה עם שום גורם. ואמר חבר הכנסת שחדה, בעניין של המגזר הערבי והאוכלוסייה המוחלשת, זאת הזדמנות. דווקא המצב שיש בידינו היום, הזדמנות להשביח את איכות המועסקים, להשביח את איכות העבודה. אני יכול לומר לך שהיום במשרד הכלכלה, כל דיון שמתקיים מולי, לא משנה מי מגיע, רשות ההשקעות או רשות החדשנות, אני דורש לדעת מה החלק שמקצים לאוכלוסיות המוחלשות ובתוכן המגזר הערבי. ואני רוצה שבאמת כל מי שעוסק בעידוד ההייטק בישראל יציג לנו מה הנתח שהוא מתכוון לבוא ולהשקיע דווקא באוכלוסיות המוחלשות, דווקא בחברה הערבית. כי משם, אם אנחנו נצליח להקפיץ את האנשים לרמת הפריון שלהם, תרמנו תרומה גדולה מאוד למשק, וגם תרמנו תרומה גדולה להכנסה המשפחתית של אותם אזרחים. ולכן אני אומר, אם יש לנו הזדמנות, נצטרך לאחוז את השור בקרניו, נצטרך לאחוז את האבטלה ב... איך נאמר, אדוני הרב, כבוד הרב, תמצא לי איזה משפט טוב,
אם אנחנו רוצים להטביע את האבטלה, ולא חלילה שהמובטלים שלנו יהיו אלה שישלמו את המחיר, אז אם נאחוז את האבטלה בקרניה, זה בסדר. טוב, זה שר כלכלה אמיר פרץ, אני חושבת שהדבר הכי חשוב שהוא אמר זה שהחוק הוא לא המלצה ושצריך ליישם את החוק. איזו ערימת אבלים, נשרפו לי האוזניים. אוי, אוי, קודם כל, אני שמח שהוא מכיר בזה שצריך ליישם את החוק שהכנסת מחוקקת, אני מקווה שהוא יעדכן את משרד הביטחון, שהשבוע הוגש בגץ נגד ההחלטה שלו, פשוט לא לקיים את החוק שמחייב לקזז את הכספים שמועברים לרשות הפלסטינית עם תשלומים מחבלים, עם רשם העמותות שהשבוע גילינו בתנועת אם תרצו, שאני זוכר לייצג אותה משפטית, שרשם העמותות פשוט לא מקיים את החוק שמחייב להטיל סנקציות על עמותות שמקבלות כספים ממדינות זרות. יש חוקים שהם כן, שהם ממלצות שהפקידים בוחרים שלא לבצע, ואני שמח שאמיר פרץ פקח את עיניו והצטרף למועדון של... מי מנהל את המדינה הזאת שאתה מדבר עליה? לצערי הפקידים, השופטים, היועמ"שים, זאת התשובה, והתשובה הזאת היא נוראית. זה המצב. אני מכיר מדינות שיש ראש ממשלה שבאמת שולט... שלא תחשוב, זה פלטה של הימין, זה פלטה של הימין. זה שפקידים מנהלים עכשיו את משרד האוצר ולא השר הממונה, זה פלטה של הימין. לא, אבל כל העברות הכספים מקטר למחבלים, לעזה, ל... מה זה? מי אחר? אין אף אחד אצלכם שמנהל את הממשלה הזאת? מנהלים בקושי. מה, הוא שולח את הפרזנטור מיקי זוהר ומתעסק עם הדברים האלה, אז אין לו זמן לדברים אחרים? אוחז את המקל, הוא מתיימר לאחוז את המקל בשני קצותיו. מצד אחד שואל אותנו... אנחנו כבר ראינו מקל, אנחנו 40 שנה לא ראינו את המקל, אז לא. לא ראים את המקל, המקל שאתם מחזיקים שנקרא תאגיד, המקל שאתם מחזיקים שנקרא בית המשפט. מי זה אתם? המקל שאתם מחזיקים שנקרא אקדמיה. אקדמיה, אנחנו... בוודאי. מה אתה מדבר? אוחזים את המקל בשני קצותיו. כאשר אנחנו מושלים, אתם צועקים עלינו, אבל אתם פוגעים בדמוקרטיה. תקשורת, לא אמרת תקשורת. תקשורת. אמרתי התאגיד, לא אמרתי התאגיד, אמרתי התאגיד. טוב, חברים. כל התקשורת, אתה יכול לזלזל, אבל יש בן אדם אחד שאחראי על כל מה שקורה. ובסוף להאשים את השינגימל, זה בסדר, אבל זה... יאללה, חברים, בואו נעבור לנושא. יש לנו עוד נושא מעניין, אולי גם תסכימו עליו. פעילי מפלגת מפלגות בעד וחדש פרסמו הודעות לזכרם של הפורעים משנת 1929, כן? מחבלים לכל דבר. הם עלו גם לקברם, שלום ללירן ברוך, פורום נכי צה"ל למען ביטחון ישראל. מה נשמע? ספר לנו את הסיפור. מדובר בפרעות נגד היהודים, כן. בשנת 1929. ב-1929, אני רוצה קצת לתת רקע, ב-1929 פרצו פרעות במסגרת, במסגרת והכוונה של המופתי דאז, שכעבור כמה שנים הפך להיות נאצי. אמין אל-חוסייני, היה גנרל אס-אס. חאג' אמין אל-חוסייני, כמובן. עכשיו אני מסתכל, רואה בתקשורת, אני רואה כתבה על זה שפעילי חדש ובלד מהללים את הפורעים של 1929. עכשיו, זה אנשים מתואבים שרצחו 133 יהודים בשישה ימים. ההודעות שפורסמו, אנחנו רואים עכשיו את התמונות, אבל היו גם הודעות שפורסמו, תכף נראה את הדברים שישי פרידמן ממקור ראשון כתב, זה בעמודים הרשמיים של המפלגות, של חדש ובלד? לצערי, אם נכנסים גם היום, שישה ימים אחרי פרסום הפוסט, אפשר לראות את הפרסום בדף הרשמי של בלד בערבית, לא בעברית. מפלגת בלד בערבית, מפלגת בלד בערבית, מפרסמת גם בטרמינולוגיה של המופתי הירושלמי, הם קוראים לזה מהפכת אל בורק, והם קוראים ליישוב הישן, הם קוראים מתנחלים ציוניים. וממש מפארים את שלושת הרוצחים המתואבים האלה, שעליהם הבריטים אפילו לא הסכימו לוותר על הגזר דין מוות שלהם. הנה, כותב ישי פרידמן, עיתונאי במקור ראשון, בלד הפיצה בעמוד הרשמי של המפלגה, פוסט המבקש לציין את יום מותם של השהידים הגיבורים, במרכאות, זה הציטוט כמובן, מחוללי טבח תרפ"ט שניטלו על ידי הבריטים, השלושה ניטלו אחרי שבית דין הבריטי קבע שהם רוצחים יהודים בחברון ובצפת. טוב, גם מפלגת חדש פרסמה דברי זיכרון. זה דברים ש... מה שנקרא חברי הכנסת של המפלגה, הם על פניו כביכול, עומדים מאחורי הדבר הזה של המפלגה. הם כביכול, חלקים במשותפת, כביכול קוראים לדו-קיום ושוויון וכל הערכים הנעלים האלה, אבל בעצם אנחנו רואים שהם מחנכים לכיתוב ולשנאה. אם אנשים שפושעים, שרצחו, באמת, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים בחברון על רצח של ילדות ורצח של ילדים וקטיעת איברים ומעשה אינוס למיניהם. אנחנו מדברים על אנשים הכי מתואבים שיכולים להיות, כן. והם מפרסמים בזכותם דברי הלל ומקימים אפילו אנדרטה לזכר הפורים האלה. לאן הגענו? אז זה השלב השני, הפעילים של המפלגות האלה. נכון. ראינו את התמונות. אם אפשר לראות, בתמונות גם אפשר לראות את חבר הכנסת איסה מחול.
שאחיו, אם אנחנו כבר מדברים, נשפט על ריגול לטובת החיזבאללה, אמין מחול. אז כאילו, הפירות הרקובים האלה, אנחנו רואים אותם. יש פה בעיה שורשית, כשאני מנתח את האירוע הזה מבחינה משפטית, מהשאלה, מה יש לנו לעשות עם הדבר הזה? אני מסתכל על חוק יסוד הכנסת, חוק שבגץ בהקשר של היבה יזבק החליט לרמוס אותו לחלוטין כהרגלו, אבל החוק הזה אומר שמי שמנוע להתמודד לכנסת הוא פעיל טרור. הנה הגדרה, התמונה, אנחנו רואים פה את ההגדרה של... הנה, יש המחול. זה, כן. ההגדרה של טרור בהקשר הזה היא מורכבת משום שהחוק לא אומר אויב מדינת ישראל שתומך במסע הרצחני של האומה הערבית נגד נוכחות יהודית בארץ ישראל לא יוכל להתמודד בכנסת. הוא לא עוסק באג'נדה, הוא עוסק באמצעי. השאלה אם אפשר להגדיר במונחים משפטיים של המאה ה-21 את מה שהיה ב-1929 בטכנוקרטיה המשפטית טרור, היא שאלה מורכבת. מה שהם מנסים להכניס לשיח, האנטישמים הבזויים האלה, מה שהם מנסים להכניס לשיח זה את האמירה, זה הנרטיב הלאומי שלנו, הוא לגיטימי, יש 20% אזרחים פלסטינים במדינת ישראל, ואלה גיבורי ההיסטוריה שלהם, זה המורשת שלהם, זה המסורת שלהם, כשבסופו של דבר מדובר בשרשרת ארוכה של אנטישמים בזויים עם רצח בעיניים, זה סיפורי הגבורה שלהם, הדבר הזה הם ניזונים, והכנסת שלנו לאורך כל שנותיה התרשלה ביכולת להבחין בין אויב לאוהב. ובהתמקטות באמצעי, הטרור, שאחר כך היו והלכו מי שהיו מי שהאשימו יהודים בביצוע טרור נגד ערבים, כאשר הטרור זה לא הנקודה בכלל. המטרה שלנו, לפי חוק יסוד העם היהודי ולפי ההיגיון הסביר, היא להילחם באנטישמיות. האנטישמיות הייתה מוטיבציה של אותם שלושה מנובלים מתרפת, והאנטישמיות היא אותה מוטיבציה של אותם מנובלים מבלד שעכשיו הלכו להלל אותם. הסיפור הוא האנטישמיות, לא הטרור. רצית להוסיף משהו? רציתי להגיד לגבי הרוצחים האלה שבאותה תקופה הבריטים נתנו גזר דין מוות להרבה מאוד פורעים. השלושה האלה שהם מעללים אותם הם הטובים, הם כאילו המתואבים ביותר. ואם אנחנו כבר מדברים בפרספקטיבה היסטורית, צריך לראות על הרצף הזה של המאורעות. מאורעות 29 הביאו את הספר הלבן של פספילד בשנת 1930, ואחרי זה היה את המאורעות בשנת 36, שמנעו מהעם שלנו בזמן ששורפים אותו, משמידים את הלאום היהודי באירופה, הספר הלבן הזה בעצם מנע מאותם יהודים להינצל. כן. ברמה, תשמע, צריך בסוף להגיד, בדמוקרטיה שלנו, אם אנחנו עוזבים עכשיו את העניין המשפטי, היה ניסיון לפסול את המפלגות, ברמה הדמוקרטית, אזרחי מדינת ישראל בוחרים באנשים האלה, אני חושבת שאולי זה צריך להטריד אותנו יותר מהכל. אתה רוצה להתייחס? בטח, יש בתוך הרשימה המשותפת, כמו שאמרת קודם, יש גורמים מתונים שהם מבינים איפה הם חיים. חדש, הם לא כאלה מתונים, הם נחשבים כביכול לחלק המתון. אני לא אמרתי חדש, יש ח"כים בתוך הרשימה המשותפת שהם מכירים את המשחק, מכירים את גבולות הגזרה, ובאמת הם צריכים להיות שם, הם ראויים להיות שם, ואנחנו צריכים גם לשמוע את הקול השני, וייצוג של אזרחים נוספים, כמו שאמרתם, 20% מהזה. אני רק רוצה להגיד משהו, סליחה, על ה... לגבי החברי כנסת הערבים, יצא לי להיות מולם גם במשפט של העלילה ג'נין, וכל מיני אנרכיסטים נגד גדרות, וכל מיני כאלה שפוגעים בחיילי צה"ל, ומביעים פעם אחרי פעם תמיכה ולא מגנים פעולות טרור כנגד חיילי צה"ל, ואולי שמישהו ירים את הכפפה, ושנשמע סוף סוף חבר כנסת ערבי, או אפילו את עופר כסיף, זה לא לפי דת או משהו כזה, שיגנה פגיעה בכוחות הביטחון. אז קודם כל, מה שמעניין מאוד זה לאמת את המציאות איתם. אפילו לשמוע תגובה שלהם, אפילו להזמין תגובה שלהם, לראות מה הם אומרים. אם הם באמת כל כך קיצוניים, לא מוכנים להסיר את זה מהעמוד ועומדים מאחורי זה, צריכים לנקוט הליכים. אגב, ישר פה... מה אתה עושה עם זה ש-20% מהציבור הישראלי בוחר בזה? הרי זה לא איזה משהו מתחת לשולחן שאנחנו מגלים את זה בהפתעה, פתאום אחרי הבחירות. זה מה שבוחר... זה נורא בעיניי, כשבגץ אישר חלק באמת מהרשימה המשותפת שהיו שם... תומכי טרור. לדיון, שהם תומכי טרור בעיני חלק מהאנשים. בגץ אישר אותם, זה היה נורא בעיניי. אגב, אני חושבת שאם בגץ היה פוסל אותם... אם בג"ץ היה פוסל אותם, זה היה מיטיב איתם. נכון, השיח היה הרבה פחות כיתוב והרבה פחות שנאה. זאת התשובה בשאלה מה עושים עם זה. כי בסופו של דבר, הסיבה שאנשים האלה, האנשים הבזויים האלה, לא רק נמצאים בכנסת, אלא גם ברחוב הערבי הישראלי, זה בגלל שבג"ץ ממשיך לתת לתופעה הזו לגיטימציה ולהתייחס לדבר הזה כאל נרטיב לגיטימי. ברגע שבג"ץ יעשה את המעשה, יפעל בהתאם לחוק. לא, אבל אני אומרת, זיו, אם בג"ץ היה פוסל אותם, זה היה מיטיב איתם. לא, לא, לא. אני חושבת שכן. הכוח שלהם נובע מהג'ובים, נובע מהתקציבים.
הדין, נובע מהרכב שרד, נובע מהמעמד. ברגע שלא נותנים להם להתמודד, לוקחים מהם את כל הדברים האלה. ואז הציבור הערבי, שתמשיך להיות לו זכות ההצבעה, יהיה מחויב לבחור בגץ היה פוסל אחרים. את כל הרשימה המשותפת? אני, לא, אין, לא, אין צורך, אין פוסל, סיבה. שנייה, הוא לא היה פוסל את כן, כולם, נכון? נכון. היו, בסופו של דבר, היו נציגים, 15-20. אם בגץ היה פוסל, וזה אני אומרת בצער רב, כנראה שהיו יותר מצביעים להם, כנראה שגם החברה הערבית הייתה יוצאת יותר להצביע, ואנחנו יודעים איך דברים האלה מתנהלים. אם בגץ היה שולל את הזכות ההתמודדות מתומכי טרור, בלבד, אגב, זה תיקון חדש יחסית של החוק, כן. שאפשר לפסול לא רק רשימה, אלא גם יחידים. ואם הוא היה מקיים את החוק ולא רומס אותו ומכניס בניגוד לחוק את היבה יזבק לכנסת, אם הדבר הזה היה קורה, התוצאה הייתה שלא היו תומכי טרור בכנסת, ושהשיח הפוליטי בין ערביי ישראל לבין הכנסת היה שיח ענייני, שיח מדיניותי, שיח שעוסק בשאלה איך להוציא את החברה הזאת מהכיפוח שהיא סובלת ממנו כתוצאה ממעשיה שלה, ולא איך למגר את הנוכחות היהודית מארץ ישראל, כן, שבזה אבל עושים אבל הרבה אומרת שאם זה היה המצב, יכול להיות כן. שהם היו מקבלים 20 מנדטים ולא 15. אז אני אומר שוב, שיהיו 25, שיהיו 30 ח"כים ערבים בכנסת שלא רוצים לזרוק יהודים מארץ ישראל. אל תשכח. שיהיו 40 כאלה, לא אכפת לי. אל תשכח שהרשימה המשותפת גדלה גם בזכות קמפיין המצלמות של הליכוד בבחירות. זה תרם להם המון. שוב, אני אומר לך את זה בידיעה, אני, לא בהערכה. אני מקבל את זה, אבל צריך להבין פה את הניואנס. יש את היריבות הפוליטית שלי כאיש ליכוד, עם כחול לבן, עם מרץ, עם העבודה, עם הרשימה המשותפת, לצורך העניין כמפלגה לגיטימית. והסיפור שלי עם היבה יזבק ועם אנשי בל"ד הוא בליגה אחרת לגמרי. לא אכפת לי שתהיה הכרעה דמוקרטית של ערביי ישראל בעד אנשי חד"ש עם כל המורכבות של הדבר הזה, ועם כל האידיאולוגיה הנוגדת. בגלל שהאידיאולוגיה הנוגדת היא בתוך גבולות הלגיטימי. הסיפור הוא התמיכה בטרור. אותם צריך להוציא החוצה מהכנסת. אין להם לגיטימיות במדינה דמוקרטית, בטח שלא במדינה יהודית. הדבר הזה צריך להיעלם. ואם כתוצאה מהפעולה הזאת, מספר המנדטים של המפלגות הערביות, האידיאולוגיות, יצמח בצורה משמעותית כתגובת נגד, אני לא אהיה מבסוט מזה, אבל זה לגיטימי, זאת הכרעה דמוקרטית. טוב, אתה רוצה לסכם את הדיון? יש איזשהו משהו לעשות כרגע, בתור הפורום אפילו, יש משהו לעשות בנושא? אנחנו רק שולחים בינתיים מכתבים ורוצים לעשות עצומה, אבל באמת כאילו, איך אנשים, איך הרשויות לא עושים נגד הנגע הזה משהו, שזה רק יצמיח עוד קיצוניים, עוד אנשים ש... שרוצים להתנתק מהמדינה ולפגוע במוסדותיה. ואני באמת לא מצליח להבין את השכל הישר במשחק הזה שמאשרים, שנותנים כאילו את פתחון פה ומעשים אקטיביים. כן. בעד טרור, זה פשוט לא... אגב, פייסבוק התחילו להוריד כל מיני פוסטים וזה, אני כמובן נגד זה, אבל מסתבר שאת הפוסטים האלה אף אחד לא מוצא לנכון להוריד, אפרופו. פייסבוק זה גוף פרטי, שיש לנו בראש... נכון, אגב, אני נגד כל מיני השתקות. אם פה מדברים על בגץ, בזמנו הורידו את אגודת בני הכפר, שגם דגלה בפן ערביות ובכל הדברים האלה, אבל אז היה בית משפט עם הרבה שכל ישר, והוא פסל את הרשימה הזאת. מי שהוריד את הרשימה זה הכנסת, זה ועדת הבחירות, צריך להגיד, ועדה שמורכבת מנציגי הסיעות בכנסת, ובבית המשפט של אז, שעדיין האמין בדמוקרטיה, ההחלטה הזאת אושרה משום שהיא התיישבה עם החוק. זה מה שהיה אז, אבל צריך להבין, מי שהוריד אותם זה היה הכנסת. לירן ברוך, פורום נכי צה"ל, למען ביטחון ישראל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לעורך דין זיו מאור. תודה, תודה. אנחנו מיד חוזרים, השעה השנייה, עורכים נוספים באולפן, פרסומות ומיד חוזרים. חזרנו לשעה השנייה של זמן כנסת, נצטרפת אלינו דינה דיין. שלום יערונת. וגיל ביילי נשאר איתנו. שנינו מצד שמאל שלך. תראו מה, זה רוב שמאלני. זה קצת מלחיץ מה שהולך פה באולפן, יערה. רוב שמאלני פה, אבל חכו, אתם... דוד מנצח, דוד מנצח. אתם תקבלו פייט יפה. לא, אני אומרת, את יושבת פה עם כל מפלגת העבודה. כאילו, זה מה שנשאר. אין יותר. דינה, משהו מעניין שאת רוצה... וואי, יום מלא, כן. ינה כנסת? תראי, כל הסיפור עם מה שהיה אתמול עם נתניהו ועם המחילת... זה חזק הסיפור הזה... יש לו כמה כיווני הסתכלות, כי זה לא כזה פשוט. מצד אחד, אני מבינה את מה שביבי אומר. צודק. היה פה שמעון פרס שחגג לנו על הקופה הציבורית, אחוז שילינג, וסבלנו גם ראשי ממשלה אחרים, כולל ברק, כולל כולם, הכל על הקופה הציבורית. ולא שילמו מס מעולם, ובאמת אי אפשר להכיל עליו רטרואקטיבית. נכון. צד שני, העיתוי. העיתוי. עכשיו, אני ראיתי שיאיר נתניהו אומר, טוב, השמאלנים גמרו לרדת עלינו על המהות, עכשיו הם יורדים עלינו על העיתוי. אבל זה לא נכון, לא יורדת עליך על המהות. מהות אתה צודק. אבל בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים באמת בתקופה,
אני חושבת שהם לא מפנימים עדיין. תקשיבי, אני רוצה להגיד... לא מפנימים את עומק המשבר. דיברנו בשעה הקודמת על גפני ועל נציג משרד האוצר שישב שם וגיחך לו בפנים. זה היה ביזנס. והאמירה הזאת שלה, אני לא יודע, אני לא יודע. כאילו, זה בושה וחרפה. ואני לוקחת את זה ואני ממשיכה. מה שקרה אתמול עם הדיון הזה, ואני גם אמרתי שהטיימינג לדעתי פשוט לא נראה טוב. את יודעת, גם בשביל ראש הממשלה נתניהו, הרי בסוף האזרח שרואה את הדברים, לפעמים גם לא מתעמק בדקויות. אני חושבת שרובנו לא מתעמקים, כי הם רואים על המסך. ובקונוטציה, בשיח התקשורתי, בשיח הציבורי, זה לא טוב לראש הממשלה נתניהו. אבל מי שלחץ על העניין הזה, זה נציגי משרד האוצר, הפקידים במשרד האוצר. הם לחצו שעכשיו נתניהו ישלם על המס רטרואקטיבי וכו' וכו'. ונתניהו קם ואמר, לא יקום ולא יהיה. אבל את אז הדיון יצא ככה כי הם רצו לחייב אותו עכשיו. אבל את מחזירה אותי לאחת הבעיות הקשות של הימים. אז את אומרת, רגע, אז למה משרד האוצר לא דחה בחצי שנה את הדיון הזה? יערה, את מחזירה אותי לאחת הבעיות הקשות של הימים, ובימים האלה היא פי עשר יותר קשה וניכרת. שלטון הפקידים במדינת ישראל לא היה נחרץ יותר וקשה יותר למדינת ישראל ותושביה מאשר בתקופה של בנימין נתניהו. ואת הדבר הזה הוא לא הפנים. לא במשרד המשפטים. הוא הפנים, אולי מאוחר מדי. לא, לדעתי זה לא מאוחר מדי, כי אם כרגע יושב פקידון ותקשיבי, האנשים האלה, את לא מבינה את רמת הניהול, כשברדוגו קורא להם גרושניקים, כן, הוא בדיוק לא, מה שרציתי הוא להגיד. לא, זה בדיוק מה שרציתי זה, להגיד. זה לא מגרד אפילו את עומק. אני יכולה לתת לך פה דוגמאות מזעזעות מהימים האחרונים, על מה שהם עושים, בין אם אלה חשבים, או יועצים משפטיים, ילדים, פישרים, בחיים שלהם הם לא יצאו מהמסגן. ואני אומרת פה דברים קשים עליהם, כי ברגעים האלה הם מתגלים, כולם חבר'ה טובים, הם כולם למדו בעברית, מאותו בית מדרש. האנשים האלה לא יודעים על מה הם מדברים. הם לא מבינים מה זה להיות רעב. הם לא רואים את המקררים של אנשים, הריקנות של מקררי תושבי מדינת ישראל. ברגעים אלה שבת מתקרבת. יש כל כך הרבה אנשים שאני מכירה, ואני בטוחה שאתם מכירים, שלא יודעים איך הם הולכים לגרד את ה-300 שקל בשביל לעשות שבת, וזה דברים קשים. ואיפה הם? הם יושבים, מגיעים לוועדת הכספים. לא ניהלו עסק מעולם. הם לא יודעים על מה הם מדברים. כן, הם לא יצאו מהמסגן. ואני יודעת, הדברים האלה קשה לי להגיד אותם, כי הרבה פעמים נתקלתי בהם, גם בוועדת הכספים, והרבה שיח איתם. חבר'ה טובים, ערכיים, באים מהמקום הנכון, הם רוצים לשרת את מדינת ישראל, הם לא מבינים כלום. וכרגע זה הזמן של הפוליטיקאים. נכון. וזה שהפוליטיקאים זורקים כרגע את המציאות של מדינת ישראל על הגרושניקים האלה, ברדוגו, זה שלו, כן. על האפסים האלה, זה זמן, זה פשוט לא יאמן. ובסופו של דבר, כן. זה יהיה חתום עליהם, כי הם נבחרי הציבור. וכרגע הם צריכים לקחת את המושכות לידם. אני חושב, דינה, שנעשתה פה איזושהי סיטואציה שאין דין ואין דיין, תסלחי לי על הסיפור. אבל זה הזמין, זה יצא ממני. ברור. אבל באמת לא יכול להיות שאנחנו יושבים ומאשימים את הפקידים, כשיש ממשלה כל כך גדולה, כשיש מי שעומד בראשה שהוא לא טירון. אם היה ראש ממשלה טירון, שהוא רמטכ"ל בצבא, אבל הוא טירון בפוליטיקה, היינו מאשימים אותו ואומרים, אוקיי, זה ראש הממשלה. אבל יש באמת ראש ממשלה כל כך טוב, כל כך מצוין. והנה, עוד פעם אנחנו יכולים להסכים על הדבר הזה. אני חושבת ששר האוצר מובל על ידי הפקידים היום, לצערי. אין דבר כזה, צריך שיהיה פה בוס. נכון. בוס. נכון. וביבי יודע להיות בוס. לא למשרד האוצר. אני לא קונה את זה, יערה. אני מצטערת, אני לא קונה את זה. אני אומרת, זו אותה טעות שהוא עשה עם בתי המשפט, שהביקורת שלי על בתי המשפט היא מכיוון אחר. אבל הוא הפקיר את התחום הזה, הוא נתן לאליטה המסואבת הזאת להמשיך להתנהל כמו שהיא מתנהלת, בלי לעצור אותה עד שזה לא נגע לו. וגם כאן, גם כאן, שזה לא נוגע לכיס שלך, תקשיבי, זה א', לא נראה טוב, וב', תתעורר, תתעורר. אני תקשיבי, יבוא פה גפרור, בחודש הבא, אם הם לא יאריכו, לא יהיו יותר. שבוע הבא. זה בשבוע הבא. יגמרו, אבל אני אגיד לך, יראו את זה בחודש אוגוסט, כי למעשה את יולי יקבלו מביטוח לאומי. זאת אומרת, זה על חודש, על את יוני. תראו, אני שומעת עצמאים. אגב, יש עצמאים שאומרים לי, תשמעי, אם לא היינו יכולים להחזיק את העסק הזה חודשיים, אז אין לנו זכות קיום וזה. זה כבר לא חודשיים. ויש גם המון עצמאים, תשמעו, אני באה מהעולם הזה. אני באה מהעולם הזה, ואני מדברת עם המון עצמאים, ופשוט,
קורסים, אנשים קורסים, וזה עכשיו... חנויות, אני מסתובב ברחובות. וזה עכשיו ברמה של לגרד את... נכון. וזה עכשיו ברמה של לגרד את השקל, בחודש הבא זה יהיה קטסטרופה. קטסטרופה. ונבחרי הציבור שלנו חייבים להתעורר על הסיפור הזה, מהר, מהר, מהר. איפה הם? אחותי, באמת? יש לי המון ביקורת על שר האוצר, היה שר תחבורה מעולה. בתור שר אוצר, אני לא רואה את הטיפול שלו, הוא לא קיים. הוא לא עשה תחבורה מעולה, אגב. הוא עשה את מה שקל להצטלם איתו. הוא היה שר תחבורה מעולה, הוא בנה פה... הוא היה נוסע ממחלף למחלף. הוא בנה פה מחלפים, אל תהפוך את זה, אל תהפוך את זה לכזה. הוא בנה פה מחלפים. אני לא מסתכלת על מה שהקודם, אתם יודעים מה, כלם פאדי. כלם פאדי, לא כלום, ואת יודעת מה, אני באה, אני הולכת איתך. ראש ממשלה חזק, אני מעריכה אותו, אני לא מאלה שרודפים אותו באובססיביות, לא ביבי, אני לא, את יודעת מה? בחיית הבוק, ביבי, תסתכל על מה שקורה. תתעורר רגע. מצב שלנו קטסטרופה. אם יש פה מישהו אחד שצריך להתעורר, אנחנו לא בתקופת בחירות. אני מעריכה שהתקציב צריך לעבור, אבל מישהו חייב לתת פה מענה. עכשיו, זה לא 2003, זה לא 2011. אנחנו צריכים להבין שממשלת ישראל צריכה לשפוך פה על המדינה ועל תושביה בוכתות של כסף, ויש להם. אני לא הולכת על האזרחים כולם, אני הולכת לא, על המגזר. לא, ממוקד, אני ממוקד. אני הולכת על המגזר העסקי. אני לא שוכחת את הפנסיות של המגזר הציבורי. הם יושבים שם על המון המון כסף. תקשיבי רגע, אני לא רוצה להיות פופוליסטית. ואני לא מדברת על אלה שמרוויחים את ה-15,000. מעל 30-40 אלף שקל בחודש. חבל על הזמן. תקצצו מהכסף שלהם. וכפולות. אבל רגע, אני אתן לך דוגמה קטנה על משהו שקרה עכשיו, תבינו מה זה שלטון הפקידות. חשבת איזה פישרית, לא יודעת איך קוראים לה, יועצת משפטית בחקיקה ולא יודעת מה במשרד המשפטים. והיא מבסוטית מעצמה, היא עשתה עבודת עומק והביאה איזה מתווה. קבלנים שלא מוסרים את הדירות צריכים לשלם פיצוי. הגדילה להם את הפיצוי, אמרה להם עוד 60 יום ותתתה. בסופו של דבר הפילה את כל התיק על הקבלנים ועל אלה שצריכים לקבל את הדירות. שומעת עלה, אני לא זוכרת איך קוראים לו, גם סליחה, יושב ראש איגוד הקבלנים. הוא אומר, תקשיבו, אם המדינה לא נותנת פה עכשיו את הפיצויים האלה לסוחרים הלא אשמים ומפילה את התיק הזה על הקבלנים, שוק הקבלנים הולך להתרסק, מדובר על מיליארדים. עכשיו, המיליארדים האלה, הם בתוך הכספים. איפה הם? דבר אחד אני לא מסכים איתך, אמרת שאנחנו לא בתקופת בחירות. דברים של השר דודי אמסלם היום במליאה, בהתייחס גם לבקשה לדון בעוד פעם בצוללות, בואו נראה את הדברים. בהתחלה חשבתי, זה יותר מתאים ליאיר לפיד, אולי שכשרשו לו הוא ראה צוללות אולי, הרי בסופו של דבר, בוודאי ובוודאי בצהל הוא לא ראה צוללות. אז חשבתי, כשהוא היה ילד, אז אולי רכשו לו כמה צוללות שהוא היה באמבטיה כדי לשחק איתם. זה יכול להיות, ההורים שלו קנו לו. שניים. פרשת הצוללות, ואני עונה לשניכם, נחקרה עד היסוד, באמצעים בלתי נגמרים, על ידי משטרת ישראל. לא אני חקרתי אותה. השר, אני מבין שאתה פתאום סומך על משטרת ישראל. לא, אני אסביר עוד מעט. דרך אגב, אני פתאום רואה שאתם לא סומכים. אני אמרתי, לא, אתם לא סומכים. אני שמח לשמוע. עניתי על זה ביום שני. אתם זה לפי הנושא. מה התוצאה? אם התוצאה היא לא לחקור את נתניהו, אז אתם נגד, המערכות לא בסדר. מאיפה יש לכם, באמת, מאיפה אתם נותנים לעצמכם את העוז, החוצפה, לטעון נגד ראש ממשלה, שהוא בעצם מפקיר את ביטחון מדינת ישראל? לדעתי מעולם, מאז קום המדינה, לא היה דבר כזה. שמישהו יטען נגד ראש ממשלה במדינת ישראל. ראש הממשלה בקולו. עוד מעט הפכו אותו למרגל. ראש הממשלה בקולו. אתם לא מתביישים, אתה כאיש מערכת הביטחון. טוב. צריך להגיד, כל הסיפור של הצוללות, דיברנו קצת בשעה הקודמת, כל הסיפור של הצוללות, והדברים שהשר אמסלם אומר במליאה הם מאוד ברורים, כל הסיפור של הצוללות זה לנסות להציג את ראש הממשלה נתניהו, להדביק לו איזשהו כותרת של בוגד. ואני אומרת את זה ממש ב... יש לי צמרמורת כשאני אומרת את המילים האלה. כן. זה ניסיון. אבל זה הניסיון. ואמר את הדברים יעלון בעבר, ברעיונות, ראש הממשלה. הוא אמר. זאת אומרת, הוא אמר, אין פה זה. זה הניסיון בפרשת הצוללות, כל הסיפור הזה, כל ההצעה לסדר הזאת של יש עתיד ויאיר לפיד ואחרים. טוב, חברי יקר אמר פה שאנחנו בתקופת בחירות, וכל פעם שעולות הצוללות, אני מבינה שאכן אתה צודק, אנחנו בתקופת בחירות. אגב, אני תכף אסביר למה. כן, יש פה הקשר מאוד עמוק, אני, כמובן, אני רק אומר דבר אחד על הדבר הזה. אבל אני אזכיר שאנשי שמאל... הדבר הזה מפומפם,
אני שומעת אותו כבר בערך 4 שנים. כן. אוקיי? וזה מפומפם חזק, ועוזי ערת היה על זה, ושמעתי, את יודעת, כניסות דרמטיות לשידור, שעוזי ערת נכנס ואומר, ובאיזשהו מקום אני כבר לא יכולה לשמוע את זה. אני לא יכולה לשמוע את זה. ואם מדברים על מנותקים, גם הם מנותקים. כי תשימי לב ביום כזה, באמת ימים קשים, קשים, השמאל הישראלי ממוקד בחרטות של החרטות. אלה הדברים שמעניינים אותו. השטויות האלה, הם ממוקדים בעניינים של זכויות אדם שכרגע אין על מה לדבר בכלל. איפה הדברים האלה קיימים? זה בדיחה. אף אחד לא מגיע, את לא רואה אותם, הם לא נמצאים, לא בדרום ולא בצפון, הם לא מדברים אל העם, הם לא, הם כלום. אם הימין מנותק, השמאל הישראלי של היום מנותק איך הוא שילינג, הוא בכלל לא שם. עכשיו, אחר כך הם באים והם אומרים, למה אנשי הימין, למה אנשי הפריפריה מצביעים לנתניהו וכו'? כי אתם מנותקים, כי בימים הקשים האלה אתם לא מדברים אלינו, אתם לא מבינים מה עובר אבל עלינו. אבל נתניהו למי הוא מדבר? לעצמו. גם לא, אמרתי. אם הימין מנותק, גם אדון לפיד ושוט, כל אנשי, לא יודעת מי ישב שם. כשלפיד מעלה הצעה לסדר בעניין הצוללות... תעלה הצעות לסדר קונקרטיות. תעלה הצעות לסדר על דברים שקשורים באזרחי מדינת ישראל, בכלכלה, בעסקים הקטנים, זה מגוחך. הישראלים קורסים כמו דומינה. אני נוסע ברחובות ואני רואה חנות אחרי חנות אחרי חנות, מה שלא סגור להשכרה ומה שלא להשכרה חיסול, מחירים אחרונים. חיסול, אנחנו באמת... אבל הוא מדבר על הצוללות. די, לא יכולה לשמוע את זה. והיום שמעתי את ימינה, גם את בנט וגם את שקד, אומרים, בואו לא נתעסק עם הדברים הקטנים, כאילו הסיפורים... כן, כי הם רוצים להיכנס עכשיו. כי הם רוצים את הדברים הגדולים שלהם, שהם דברים קטנים. ברור, למה הוא מדבר ככה? הוא גם אמר את זה בפירוש הבוקר. הסיפור הוא רק הישראלים שקורסים. הבוקר בגלת. הסיפור הוא רק הכספים, הוא רק הישראלים שקורסים. יש כסף, יש כסף למדינה, ואם אין אז ממציאים, גם ככה כל העולם בהיסטריה כלכלית, גם ככה אנחנו, המדינה, תהיה בהיסטריה כלכלית, ונראה אחר כך מאיפה חיים, אבל בואו קודם כל נחיה, כי אם לא נחיה עכשיו, לא נוכל אחר כך להמשיך. תראו, גם חבר הכנסת בנט אמר, אם ייתנו לי את הטיפול בקורונה, אני אתן. אני נכנס, אני לא צריך נכנס, ברור. ב-103 נאמר. בדיוק, 103, בדיוק. הוא דיבר בבוקר, ואת רואה שהם זוחלים להם פנימה או מנסים. תראי, אני חושבת שביבי עשה להם פוקר פייס מטורף, כי הוא השאיר אותם בחוץ. כשאני זוכרת את הימים שהוא השאיר אותם בחוץ, הוא שבוע-שבועיים הם נכנסים פנימה. לא נורא, והם לא נכנסים פנימה. וזה לא שבוע-שבועיים, ואני חושבת שהם מתחילים להבין מה זה לשבת באופוזיציה עם אחמד טיבי ושות, ואני חושבת שהם מתחננים להיכנס פנימה. ברור, הם לא... לא רואה את נתניהו, לא רואה את נתניהו. והאהבה שלהם הטיפשית הרגה אותם, ההיבריס. באותו זמן שהם קיבלו באמת תפקידים, והם חשבו שהם יקבלו יותר טובים, הם ניסו לעשות... הנה, אני רוצה שנייה עוד שאלה על הצוללות. מי שהפגין מול ביתו של היועמ"ש, זה היה אנשי שמאל, הם התחילו את זה, בסדר, אנשי ימין הגיעו לאחר מכן. והם קראו לו לבדוק את עניין הצוללות, צוללות, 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 הדברים נבדקו וכו'. השמאל עדיין תוקף, הוא תוקף את המשטרה, הוא תוקף את היועמ"ש, בעניין של הצוללות. אלה שהם כל הזמן מגנים על שומרי הסף, במקרה הזה... עכשיו תוקפים את שומרי הסף. ואמר את זה דודי אמסלם, אמר השר אמסלם. צודק. אז זה בעניין הזה, כלומר, צריך להגיד את הדברים. נכון, נכון. מי שהתחיל את הדרישה... בגלל שאתה... כי הם נתלים עוד פעם, זה השיח שצריך להבין את זה. סקרים שנעשו פה לאחרונה מראים ש4% מהציבור בכלל מתעניינים בסיפוח. אז תביני, הצוללות האלה לא מעניינות אף אחד. אף אחד, זה לא רלוונטי, זה השיח שלפני 5 חודשים במקרה הטוב, וגם אז זה היה לאוס. צריך להבין שזה, תראו, זה נתק, אתה תסכים איתי בטוח גיל, זה נתק קשה שיש היום בין הפוליטיקה הישראלית לציבור הישראלי. טוב, אנחנו עוברים לנושא הבא. סגן השר גדי יברקן דורש משר המשפטים אבי ניסנקורן להקים ועדת בדיקה למח"ש. מצטרף אלינו עכשיו במשכן הכנסת. שלום סגן השר. שלום יערה. טוב, בוא נתחיל ככה. זה התחיל בממשלת המעבר, היועץ המשפטי מנדלבליט סיכל את היוזמה, אמר שיש פה מניעה משפטית, ועכשיו אתה מציף את הדברים לשר הנוכחי ניסנקורן. כן, תשמעו, נושא של מח"ש זה עובדה ידועה לכל אזרח במדינת ישראל. אני חושב שהדרישה הזאת היא לא צריכה רק להיות שלי, אלא של כל אזרח. בעצם מבקר המדינה אמר את זה בדוח שהוא פרסם ב-2017, שאומר שרק 3% מהגשת תלונות נגד מח"ש מבשילות לכתבי אישום, שגם ה-3% האלה בסוף כמעט נגנזות. זאת אומרת, 6,300 תלונות נגד שוטרים מוגשים בשנה, וזו התוצאה. עכשיו, האבסורד הוא
שמחש אמור לחקור את השוטרים, שלא כל שוטרי ישראל הם אלימים, ואלפי ועשרות אלפים שוטרים ושוטרות עושים ועושות את עבודתם נאמנה. באים שוטרים, לצערי, זה כבר לא קומץ, בעצם מטיל קטם על כל שוטרי משטרת ישראל, שבהם אומרים שכל המשטרה בעצם הם אלימים. נכון, יש שוטרים אלימים, ובהם המשטרה ומחש צריכים לבדוק, ועד רמה כזו שאנחנו צריכים להרגיש שאזרח במדינת ישראל, שהשוטרים קודם כל נותרי שירות, ואמורים להבטח אותו. וחס וחלילה, שוטר לא אמור לנהל מאבק שהוא לא חוקי נגד אזרחים. ואני מאמין שאם מחש יעשו את עבודתם נאמנה, הנושא הזה יכול, כחלק מהדימוי של משטרת ישראל, שברובה הגדול עושים עבודת נפלא, עבודת קודש, תוך מסירות נפש. אבל אם אנחנו חפצי חיים, צריכים גם לדעת לבקר. וביקורת, כפי שמחש עושה אותה, מבקר המדינה, כל גופי הבדיקה של מדינת ישראל אומרים, הנושא הזה לא עובד. אז אתה סגן שר בממשלה. והשותף שלכם בממשלה הוא אבי ניסנקורן. השאלה המתבקשת היא למה השותף, שר המשפטים, לא מקים את הוועדה הזו? אני חושבת שכל בדיקה היא הכרחית בעניין הזה. גם של, אתה יודע, גם של השוטרים, גם של משטרת ישראל. אגב, גם של גופים נוספים, אבל אנחנו עוסקים בזה כרגע. בוודאי, יש שיח פורה, אני מקווה, לעת עתה. לפחות הוא כזה, עם שר המשפטים אבי ניסנקורן, שגרתי מכתב, גם היום שוחחתי איתו בכנסת, הוא נראה נכון לשתף פעולה. הוא אומר שהוא רוצה ללמוד את הוועדה ואת הנושא, למרות שאין מה ללמוד, אבל אני כן, מה, נותן לו את ועדה. הימי חסד שהייתה לו. הוועדה הזו צריכה לקום, היועץ המשפטי לממשלה בעצמו אומר, המדינה בעצמה אומרת. עכשיו, זה לא, אנחנו לא באים חס וחלילה, להחתים את כל שוטרי משטרת ישראל שאני אמון עליהם. כן, כן, זה ויש ברור. ויש דברים שהם לא עובדים. כחלק מההרתעה ששוטרים שלא מבצעים את תפקידם, ובסופו של תהליך כהתנהלות כזו של שוטרים, פוגעת בשמה הטוב של משטרת ישראל. אם אנחנו נדע להניש ואפילו להדיח משורות המשטרה, שוטרים אלימים ושוטרים שעוברים על החוק, המשטרה תהיה פשוט טובה יותר. כן. אם לא יכול להיות מצב במגזר הפרטי, במהלך כזה, לא היה קורה שאם עובד מתרשל בתפקידו, החברה או מי שמתאמה שבודק את הנושא הזה היה מגיש כבר המלצות. בצהל הנושא הזה עובד יפה. יש על כל דבר מה שנקרא חקירה, וכמעט, גם בכמעט בנפגע בצהל בודקים, ויש מסקנות מיידיות. אני מאמין שמחש צריך להיות גוף חיצוני לחלוטין. מחש הוא צריך להיות חיצוני לחלוטין. אני הזמנתי דוח מחקר, המחקר של הכנסת, איך במדינות העולם ב-OECD הנושא הזה מתרחש, איך המדינה בודקת את השוטרים. ויש כבר מה שנקרא במדינות ה-OECD שאנחנו יכולים להיות, הם אור לגויים, מה שאנחנו אמורים היינו להיות אור לגויים, ויש המון מדינות שאנחנו יכולים כן ללמוד מהם, ואנחנו יכולים להקים פה מחש שיכול לתת, שבבדיקה שלו את אמון הציבור, גוף ציבורי שאין לו אמון ציבור, הוא לוקה בחסר, רגע, לא בטוח אם יבטא את תפקידו. רגע, אז אני רוצה להבין את הדברים. אחד הדרישות שלכם זה שמחש לא יהיה תחת משרד המשפטים, או שאני מבינה את זה לא נכון? שמה? לא שמעתי? אני שואלת, אז מחש מבחינתך לא צריך להיות תחת משרד המשפטים, או שאני מבינה את הדברים לא נכון? אני, בסופו של דבר, לו הוועדה הייתה מתקיימת, הייתה מתכנסת ומגישה המלצות, אני מניח שהוועדה יכלה לתת המלצות היגייניות שמה שקורה כרגע במחש הוא לא עובד. צריך לתת חלופה אחרת. החלופה שאני הצעתי כהצעת חוק עוד לפני שנכנסתי כסגן שר לביטחון פנים, היא שמחש הוא יהיה גוף אזרחי, שבראשו יעמוד שופט בדימוס, ושכל חוקרי מחש הם, לא, הם יהיו אנשים שהם לא מתוך המשטרה. לפני שבועיים היה דיון בוועדת הפנים של הכנסת. מחש באים, מתגאים בזה, שיש להם שלושה קצינים, קציני משטרה, שמושאלים למחש כדי שיבדקו את השוטרים. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? נו. בדיוק. אז זה דברים צריך עכשיו לטפל. איך זה יכול להיות? הרי לא יכול להיות שהחוקרים יבדקו את החוקרים, שהמשטרה תבדוק את המשטרה, זה לא הגיוני. לכן הזעקה שלי היא כזו, שאם אנחנו רוצים
ואנחנו חפצי חיים במדינה דמוקרטית. אנחנו לא יכולים להשאיר דבר כזה, לא, אי אפשר לתת לחתול לשמור על השמנת. טוב, זה לא עובד, זה לא עניין אישי שלי. כן. סגן השר יברקן, לסיום, אני רוצה ככה להבין מדבריך. דיברת על היועץ המשפטי לממשלה. מה לעשות, השר ניסנקורן מתחשב מאוד בדעתו, והיועץ המשפטי לממשלה, בתקופת ממשלת המעבר, הוא סיכל את העניין הזה, הוא אמר שיש מניעה משפטית וכן הלאה. אתה יודע מה עמדתו היום של היועץ המשפטי לממשלה בנוגע לוועדה כזו? כי בכל זאת, זו מערכת שיכול להיות שהוא יראה איזושהי בעיה לחקור אותה ככה, אני משערת. אני, היועץ המשפטי לממשלה אמר את דעתו, דרך אגב, כשאני באתי להציע גם את המשך העלייה מאתיופיה, 400 הממתינים שיעלו, גם הוא התנגד בממשלה בסופו של דבר בהובלת ראש הממשלה נתניהו, זה עבר בממשלה, וכשהגשנו את החלטת הממשלה להקים את הוועדת, את הוועדת בדיקה למחש, היועץ המשפטי לממשלה התנגד, למרות שהוא בעצמו מסכים שמחש לא עובד. עכשיו, יש פה פרדוקס, מצד שני הוא מסכים איתי, מצד אחד הוא מסכים איתי, מצד שני הוא אומר, זה לא אמור להיות עכשיו, למה יש תקופת בחירות? הנה, עברו הבחירות. אנחנו באנו לעבוד, והגיע הזמן שגם היועץ המשפטי לממשלה, כשמוע כנו, הוא יועץ משפטי לממשלה, ולא קובע מדיניות, עם כל הכבוד. אנחנו נבחרנו כדי לקבוע מדיניות, והיועץ המשפטי לממשלה לא יכול לתרפד מהלך מבקר המדינה, לא גדי יברקן אומר את זה, לא השר אוחנה אומר את זה, לא ראש הממשלה רחמנא ליצלן אומר את זה, מבקר המדינה כותב בדוח שלו, שמתוך 6,300 תלונות נגד שוטרים, מבשילות לבדיקה רק כ-200 או 300 מהם. זה אומר רק 3% ממה שמוגש למחש מבשיל לכתבי אישום, אישום שגם ה-3% האלה שבסוף נסגרים. הדברים ברורים. תראה, האמת, אנחנו נמשיך לעקוב ובאמת לראות מה העמדה של מנדלבליט בנושא, כי אני חושבת שזה לא פחות חשוב כשאנחנו רואים איך נוהג שר המשפטים ניסנקורן בעניין הזה. סגן השר, חבר הכנסת גדי יברקן, הליכוד, תודה. תודה רבה לכם. מילה בעניין הזה? אני יכולה להגיד, תראי, אנחנו אחרי כמה שנים קשות במשטרת ישראל, כי היה לנו שם את עם השפם. אל שייך, ואחר כך... המפכ"ל לשעבר. וארדן הוא בעיניי בן אדם, כאילו, אין לו את זה. אין לו את זה, והוא ממלכתי מדי. הוא היה שר לא טוב במשרד ביטחון פנים. לא טוב, אנדרסטייטמנט. כן, זה אנדרסטייטמנט. ויש כאן איזושהי הזדמנות, כי אני חושבת שאמיר אוחנה, ביחד עם יברקן, שאני מחזיקה משניהם, אני חושבת שהם מביאים, גם יודעים מאיפה הם באו ויודעים גם לאן הם הולכים, וזוכרים גם מאיפה הם באו. חובת ההוכחה היא כרגע עליהם, כי סיפור הזה של מחש הוא קשה. צריך לראות את הפחד בשכונות, בעיירות הפיתוח, הפחד משוטרים. הדבר הזה הוא בלתי נסבל, כי החלשים בחברה הישראלית, מי שאוכלים אותה הכי הרבה ממשטרת ישראל, ואוכלים אותה קשה. וכשאני רואה ילדים בשכונה מפחדים משוטר, כן. זה גומר אותי. עכשיו, המשטרה היא טובה. Mm-hmm. יש הרבה שוטרים נכון, מדהימים וצדיקים, נכון. וצריך להגיד את זה. נכון. אבל העשבים השוטים האלה צריכים ללכת. שוטרי הסיור עושים עבודת קודש נכון, ומתחיים. נכון, רוצה נכון. להגיד מילה בעניין? כן, הוא קצת מדבר על מי יציל את המציל בעצם. זאת אומרת, מי יחקור את החוקרים? כן, מי... כן, כן. אבל מה, למה מפחדים מזה? מאיפה מגיע החשש? כלומר, מנדלבליט סיכל את זה, אני אומרת לך שדעתי, מנדלבליט גם עכשיו ינסה לטרפד את המהלך הזה. מה הסיפור פה? למה חוששים מלחקור את החוקרים? אם שוטרים לא מתנהלים טוב, מי שחוקר אותם לא צריך להיות מתוך משרד המשפטים. נכון, זה שערורייה, נכון. זה פקידים שמגינים על פקידים. אגב, זה קצת מזכיר את הדיון שלנו בשעה הקודמת נכון. על היועצים המשפטיים. נכון. זה אותו זה סיפור. זה בניגוד האינטרסים האינרנטי בתוך הגוף נכון, הזה. נכון. בצבא הייתי חוקר. אני מכיר את הדברים, הייתי חוקר תאונות אמנם, שזה דינמיקה, משהו אחר. נכון. אבל גם, זאת אומרת, זה מאוד מאוד אמור להיות מופרד, ואם יש כאלה שלא מפרידים את הדברים, אז או שצריך להחליף אותם, או אם זה כל המנגנון, צריך לשנות את המנגנון. אני רוצה להגיד משהו על זה רק ממש בקצרה. מערכת המשפט הישראלית בכלל, וסביבתה, הפרקליטות, המשטרה, כל מי שמגיע בסופו של דבר להתעסק עם הדברים האלה, תקשיבו, אנחנו צריכים להבין שאי האמון של הציבור במשטרה לא נובע רק מסיפורי ביבי, ומי שלא מבין את זה לא מבין. נכון. הוא נובע מזה שזה מערכת שלמה לא מבוקרת, שמתנהלת לפעמים
בצורה שצריך... המערכות מכסות על המערכות, כן. ואנחנו רואים את זה. אגב, אפרופו, עכשיו בענייני שירות בתי הסוהר, דברים של אירן לוי מפרסם. הנה, אחד לאחד. פרקליטות, מגנה... תחזרי על זה רגע, זה חשוב, כי אנשים לא שומעים על זה. לא יודעים נגיד, את זה. נגיד, בשירות בתי הסוהר היה תיק הטרדות מיניות, על ידי מפקד כלא בשירות בתי הסוהר, הדברים גם נאמרו בחקירתו וכולי. הנושא הגיע לפרקליטות, ככה מפרסם לירן לוי בוואלה ניוז, וכאשר הגיע לידיו של מומי למברגר, לפתע התחיל המוזיקה שם להשתנות, ובסוף העניין הזה נגמר בהסדר מותנה. ומדובר שם על אסירות שחוו... לא, לא, זה פרשת הסוהרות, אני עכשיו על נושא אחר, כן. זה מצטרף לפרשת הסוהרות, שזה פרשה אחרת. אותה קצינה שהתלוננה עכשיו דורשת לפתוח את העניינים מחדש, גם יש ייצוג של עורך הדין וכולי. והעניינים עוד התנהלו, זה לעניין הזה. שוב, מערכת מכסה על מערכת, וזה, ובדיוק זו הטענה של סגן השר גדי יברקן. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. הצעת החוק לאי הפללה של חברי הכנסת שרן השכל מהליכוד ורם שפע מכחול לבן עברה בקריאה טרומית במליאת הכנסת היום. שלום לאלמוג, אלמוג בקו, בקו? בקו. בקו. ממייסדי ליגלייז, תנועת ליגלייז. כן, מה, בעצם צריך להגיד, אתם תומכים בעניין הזה, נכון? וזו בשורה אמיתית שעובר החוק בקריאה טרומית? למעשה זה בשורה אמיתית לתהליך. בסוף... בשביל להגיע ללגליזציה, יש תהליך ארוך שהוא מורכב מתודעת הציבור, התודעה הפוליטית, ותהליך החקיקה שמתחיל אתה. בתנועת ליגלייז מתפקדים, אנחנו פוקדים את האנשים, את הציבור הרחב לתנועות הדמוקרטיות, מאפשרים להם לשחק את המשחק. אלמוג, רגע, רגע. אין תנועות דמוקרטיות. אם אתם פוקדים אנשים, הם מגיעים לליכוד. נכון. אוקיי. גם בעבודה ולמרץ אפשר להתפקד. בסדר. אני יכול להבין את התחקוק שעובר בכך. זה שני אנשי מפלגת העבודה. שני חברי מפלגת העבודה. אני לא אומרת כלום. אנחנו רק חיכחנו בדבר. אנשי מפלגת... פשוט היה להם קצת קשה לנשום. חברי ועידה. חברי ועידה, חברי... טוב, אין מרכז. יש גם אחרים. תשמעו, זה עדיף על דיקטטורה, לפחות לעניות דעתי. נכון. אז מה, אז אתם פוקדים אנשים כדי שישפיעו על חברי הכנסת לעניין של לגליזציה? כן. למעשה אנחנו, בעצם אם בן אדם פשוט יגיע לחבר כנסת ויגיד לו, אני רוצה שתקדם חוק מסוים, אז במקרה הטוב הוא יגיד לו, כן, תודה. במקרה הלא טוב הוא ינפנף אותו. אבל כשקבוצה מגיעה לאותו חבר כנסת ואומרת לו, חשוב לנו שתקדם את העיקרון הזה, הוא מבין שזו המטרה שאליה הוא נשלח. וזה מה שאנחנו עושים היום, ואנחנו יכולים לראות את הפירות שנישאים בהצעות חוק. אבל כרגע אנחנו רואים הסכמה, האמת, באופן מפתיע, בין הליכוד לבין כחול לבן, המון אנשי... היום בעצם הליכוד תמך, היה 61 בעד ההצעה, מי שהתנגד זה בעיקר, ראיתי את בצלאל סמוטריץ' ועוד חברי כנסת חרדים, ותכף נשמע גם את הטיעונים, אגב, ישראל כהן תכף מיד מצטרף אלינו, אבל... אם יש הסכמה באמת בין כחול לבן לליכוד, אז הגענו לרגע, לא? אתה אומר, זה רק ההתחלה. מהפה שלך לאלוהים. לא, רק ההתחלה. אני לא יודע, לגמרי, זה רק ההתחלה. כי לגמרי, התהליך... יש המון טענות נגד לגליזציה, נגד סיפור של לגליזציה לקנאביס. יש המון טענות שלצערי רובם נובעות מחוסר הכרה של המחקרים. אנחנו יכולים להסתכל שבקולורדו ובוושינגטון ב-2012 נכנס לתוקף לגליזציה של קנאביס, ואנחנו רואים שהכלכלה השתפרה שם פלאים. מדובר בעלייה של מיליארדים לקופת המדינה שם. כתוצאה מזה? כתוצאה מלגליזציה. אבל האם השימוש בסמים קשים פחת? שאלה נהדרת. אנחנו יכולים לראות שבאופן טבעי, הקשר בין סמים קלים לסמים קשים הוא אותו סוחר סמים. בעצם ברגע שהסוחר סמים יוצא מהמשוואה, ואנחנו מסדירים את השוק, אין מגע לעניין הזה בכלל. בהצלחה עם הסדרת השוק, בלי קשר עכשיו לעניין הזה, כשיש הסדרת שוק הדברים, טוב, אנחנו רוצים להגיד שלום. אוקיי, ישראל כאן עוד רגע יהיה איתנו, אז תכף נצרף אותו. עכשיו, שוב, שרן השכל, חברת הכנסת, זה הצעה שלה במקור, רם שפע גם הציע הצעה נוספת. מדברים על אי הפללה כרגע. תסביר לנו את העניין הזה. משמעות הצעת החוק של אי ההפללה הוא להסדיר את הנושא הזה משפטית. היום בישראל יש למעלה משתי מיליון צרכני קנאביס, זה באזור ה-30% מאוכלוסיית ישראל, שלפי החוק היבש נחשבים כעבריינים. אי ההפללה בעצם מסדירה את המעמד שלהם ואומרת, אם זה לשימוש עצמי, שזה עד 50 גרם של
קנאביס במספר הזרעים, באזור 15 זרעים, אין פה עבירה פלילית. ולמעשה פה נכנס לתמונה הצעת החוק של שפע. חבר הכנסת שפע מציע שבנוסף ליה הפללה, להסדיר את הנושא הזה ולהפוך אותו לחוקי של ממש, ברכישה מוסדרת וחוקית שתתועל לכלכלת ישראל. כן. טוב, ישראל כהן, רדיו קול ברמה מצטרף אלינו, שלום. שלום יערה, שלום לחברים. ישראל, אתה יכול להסביר לי את ההתנגדות של חבר הכנסת סמוטריץ', של החרדים בעניין הזה? אני לך דווקא, החרדים בשלב הזה לפחות לקחו איזשהו צד אחורה, אבל קודם כל ההתנגדות העקרונית כן מבוססת על זה שיש פה איזושהי פרצה שתוביל את האישור למהלך הזה, וכביכול, כביכול, מה שעומד מאחורה בסוף זה שזה יתיר שימוש בסמים, או כמו שהחשש הוא שזה ייתן גם סוג של הכרה לסמים קשים יותר, או מחקרים שאומרים על הקנאביס בעצמו שהוא בעייתי, ואני ראיתי לא מעט בימים האחרונים ברשת הפייסבוק. כן. צריך לומר שחרדים מלכתחילה היו מתנגדים קולניים אם היה מדובר רק בהם, אבל ברגע שמבינו שיש הסכמה וגם כחול לבן וגם מצד שני יש עתיד למשל יתמכו מהאופוזיציה, אז הם עברו לעמדת לא מתערבים נקרא לזה, כי הם אומרים שייך אלינו כל כך לציבור החרדי, זה יותר מעניין אותנו מה שנקרא הציביון של מדינת ישראל, או איך תראה המדינה, אם במדינת ישראל צריך להכיר רשמית בקנאביס או רק מי שצריך את זה לצורך רפואי, והם זזו כזה צעד אחורה, וסמוטריץ' יותר הוביל את זה גם בפוסטים בפייסבוק, וגם ראיתי חברים אחרים מימינה. כן, אגב, בימינה אני רואה שמתן כהנא דווקא תומך באי הפללה, הוא נגד לגליזציה, אבל ככה, לפי דברים שראיתי שהוא כתב. ובכל זאת אתה רוצה להסביר לי למה יש באמת תחושה, למשל בחברה החרדית, את אומרת, זזו צעד אחורה, אבל למה יש תחושה בחברה החרדית שהדבר הזה יביא לנזק הגדול ו... להכיר בשימוש סמים באופן חוקי. נכון שזה היום, את יודעת, לפני 10 שנים, קנאביס היה נראה נורא, היום הרבה אנשים כבר מסתכלים על זה כעל צמח ומשהו... לא רק שלא מזיק, אלא גם אפילו מועיל. העניין הוא שבדברים האלה, מה שנקרא, הקו הישר זז לאט, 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 והחשש הוא שוב, שמכירים בכזה דבר ונותנים לו גושפנקה רשמית, מחר זה יזוז עוד קצת ימינה ועוד קצת ימינה, ויתירו גם סמים קשים. מה גם שגם הקנאביס בעצמו, שוב, יש מחקרים כאלו ואחרים שזה לא באמת... שזה יותר מזיק מאשר מועיל. יש, העניין הזה הולך ומתפתח בחברה החרדית? אפשר להגיד שיש שימוש בחברה החרדית בקנאביס? לא יודע, אולי בשוליים. תשמעי, החברה החרדית היום כזאת גדולה ומונה מאות אלפים, מיליון נפש, יש לפי חלק מהסטטיסטיקות. אז ככה שיש גם שוליים רחבים, וגם ההגדרה החרדית כבר לא מוחלטת כמו פעם. נכון. פעולות, יש חרדים מודרניים יותר, יש חרדים ימנים ויש חרדים שמאלנים, ועוד בלי להיכנס לרקע, יש בעלי תשובה, יש כאלו שעל הרצף. אני חושב שזה נמצא באיזשהו מקום בשוליים, ואולי גם זה חלק מהחשש של הרבנים והמחנכים. ברגע שזה יהיה מותר במדינת ישראל, אז אולי זה יהפוך ליותר מה שנקרא מקובל גם בשוליים של החברה הזאת. כן. ישראל כהן, רדיו קול ברמה, תודה. זה קצת מצחיק, כי... תכף תתייחס למה שהוא אמר לגבי... כי השתייה כדין, כן? ואנשים שותים את עצמם בטירוף. ומצד שני, את הצמח הזה, שיש לו אמנם יחסי ציבור נוראים, אבל במהות אני מבינה שהוא לא מזיק עוד פעם. אגב, זה יחסי ציבור נוראים שהם המדהימים שהביאו את זה ללגליזציה, ברור, שיביאו בסופו של דבר את הלגליזציה. אבל בחברה החרדית שותים המון. ואני כן חושבת קצת שבשונה מישראל מהיכרות, אז באמת בעלי התשובה כמובן זה כאילו לגמרי כן, שם. כן, כן. שאלות המעניינות הן, האם ראית מחקרים על זה שמתחת לגיל 25 הצמח פוגע? אני גם רוצה לגבי הטענה שזה מוליך ישר לשימוש בסמים קשים. כן. זו גם טענה שאנחנו שומעים אותה פעם אחר פעם.
זאת השאלה. זה הדבר, אחרי זה אני אשאל אותך על התנועה שפוקדת אנשים, כי אנחנו לא סגרנו את הסיפור הזה. בוודאי. אני אשמח להרחיב. אני אשמח להרחיב, אני קצת משוחד כידוע. בכל זאת מוביל את התנועה הזאת. ברשותכם, אני אגיב לדברים שאמר ידידי. אני חושב שהקהילה החרדית, שמורכבת מהרבה קהילות קטנות, אין לה זלזל במנהיגים שלה. המנהיגים שלה מצליחים להוביל את החינוך ואת הערכים במשך מאות, אם לא אלפי שנים, וללא ספק הם יוכלו גם להנהיג את הערכים שלהם, האם להשתמש או לא להשתמש. ואם בן אדם בוחר לא ללכת בדיוק בקו הישר, אם אנחנו נשים אותו בבתי הכלא, הדבר האחרון שיחזיר אותו לחברה החרדית זה זה. אנחנו צריכים לדעת לסמוך על המנהיגים שלנו שידעו להנחיל את הערכים, בדיוק כמו שיש ציבור רב חילוני שלא שומר שבת, אבל הקהילה החרדית נשמרת כן, בעדיקות כן, אחר כן, השבת. כן. לגבי מחקרים של מתחת לגיל 25 למשל? כן. שזה הכי מדאיג. אני אומרת לך בתור אימא לבני נוער וטיפה מתבגרים יותר, אני מפחדת. אני מפחדת, אני ראיתי מחקרים מאוד ברורים שמדברים על זה שמתחת לגיל 25 קנאביס פוגע במוח של בני הנעורים, משנה אותו ומשנה אותו באופן שאחר כך הם לא זה לא חוזר אחורה, ואני החשש הגדול שלי הוא סביב הסיפור הזה, באמת. כן, שאלה מצוינת. חשוב להדגיש שכרגע בהצעות החוק הקיימות, וספציפית על הצעת החוק של חבר הכנסת שפע, לא מדובר בפרצות לחלוטין. כן. עדיין יהיו הגבלות מעל גיל 21 בשימוש ברישיון. וכשאנחנו מסתכלים על העובדות האלה ואנחנו שוקלים את הדברים, אנחנו רואים יתרון מובהק לנושא של לגליזציה של קנאביס. רק כדי לסבר את האוזן, לגליזציה של קנאביס תכניס לקופת המדינה כ-2 מיליארד שקל. אבל זה לא רק כסף. בסדר, זה לא רק כסף. בדיוק. הפחדים כהורים זה לא כסף. זה לא רק כסף. הסיפור הגדול זה הסברה ואכיפה. זאת אומרת, אם עושים את זה, אבל בד בבד הם מבינים שהסיפור הוא הסברה, ויוצאים בקמפיינים שמסבירים, כי רוב הציבור מפחד בסופו של דבר, וכמו שאמרת קודם, זה לא קורה הרבה, חלק גדול מזה שזה לא קורה, זה בגלל בורות. זאת אומרת שאם באמת יהיו קמפיינים שיסבירו למי כן, למי לא, מה כן, מה לא, זה יפגע בך, זה לא יפגע בך, כן תנסה, אל תנסה, מה אומרים לילד, מה לא אומרים לילד, תראו אגב שכשיוצאים היום לרחוב, הרבה יותר אנשים עם המסכה, למה? כי יודעים, כי אמרו בטלוויזיה, בסדר? הדבר הפרימיטיבי הזה, אמרו בטלוויזיה, זהו, זה אנשים יודעים איך להתנהג. חלשמי. אם אני יורשה לי, אני אשמח לספר סיפור קצר. כשאני הייתי, ממש קצר, כשהייתי בן 17, בבית הספר הביאו לנו מרצים שהסבירו לנו שטוב, אין מה לעשות, כנראה אתם תשתו בחיים שלכם, אבל לפחות תדעו איך לשתות ואיך לא להשתכר. ולראיה, אנחנו לא רואים את הרחובות של מדינת ישראל מלאים בשיכורים. לכן אני חושב שחלק מאוד מאוד מעניין בהצעת החוק היא להקצות כסף רב לטובת קרן למניעת התמכרויות וטיפול בנוער. שללא זה, זה באמת הצעה שהיא טריקית. טוב, אלמוג, אתם היום פוקדים באמת רק לליכוד או גם לעבודה ולמרץ? היום אנחנו פוקדים לעבודה ולמרץ. אני בתור חבר ליכוד חייב להגיד שאני בקשרים הרבה יותר אדוקים עם חברי הכנסת מטעם הליכוד. לא, השאלה שלי באמת, כי אם אנחנו כבר נוגעים בסיפור, כי אני יודעת שיש בעוד נושאים ארגונים שפוקדים, גם בעוד נושאים, בקיצור, אתם יכולים לפקוד אנשי שמאל לליכוד? כלומר, זה משהו שאתם עושים? זו בדיוק הסיבה שיש לנו אפשרות להתפקד לכל המפלגות הדמוקרטיות. אם אתה איש שמאל, תתפקד למרץ, באהבה. אני נפגשתי עם חברת הכנסת זנדברג, שהיא בחורה נפלאה, אני לא מסכים איתה על 90% מהדברים, אבל היא בן אדם מאוד נחמד. זה היה לי חשוב להעביר את העניין הזה, כי יש לא מעט ארגונים שעושים את זה, ולפעמים זה קצת פוגע במטרה, זה גם יש פה עניינים של חוק וכולי. לגבי מפלגות דמוקרטיות. אלמוג בקו. בקו? בקו. בקו. הסברת לנו את הפירוש בפרסומות, אבל אני לא מצליחה, זה תנועת לגלייז מתפקדים. תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. הוועדה לקידום מעמד האישה דנה בפגיעה בנשים עצמאיות והיקף האבטלה בקרב נשים ברקע משבר הקורונה. מצטרפת אלינו יפעת ברכה, מייסדת ובעלים מעגל תנופה. שלום. שלום, אתם בעצם עוסקים כל הזמן בקידום נשים עצמאיות. כן. בואי תספר לנו קודם כל נתונים, נתוני פתיחה. כיום יש 171 אלף עצמאיות בישראל. 171 אלף. כן. מדהים. המון. מדהים. אחלה נתון. שזה בסביבות רבע מהעצמאים בכלל. אז
אנחנו מבינות שאנחנו ככה במיעוט לעומת הגברים. אוקיי. יש לאן להתקדם. כן, תמיד. כן. בסדר, ומה אנחנו, ואנחנו יודעים בעצם מה, נגיד הארגון שלכם, מה הפעילות שלו בנושא הזה? הפעילות של מעגל תנופה כבר קיים 8 שנים כדי לאפשר קהילה תומכת, מקדמת לנשים עצמאיות, לעזור להם גם ברובד הרגשי-מנטלי וגם ברובד התכלסי, שיווקי, חשיפה לקהל לקוחות, למידה של ניהול העסק וכן הלאה. יש איזשהו משהו שקורה, שאני יכולה לייחד אצל נשים ולא אצל גברים, למשל, שקורה במסע ומתן, בשיווק העסק, בהתנהלות בעסק? כן. כן. וואו. קדימה. איזה נושא. קדימה. לא, כי תראי, הוועדה לקידום מעמד האישה דנה בנושא... הוועדה לקידום מעמד האישה דנה בנושא הזה היום לא סתם. יש פה בעיה... לגמרי. וזה לא סתם שבקורונה יש בעיה לנשים, דווקא בעסקים של נשים עצמאיות. אז... יש שני רבדים, כן. כשאני רואה את זה. יש את הרובד המנטלי, רגשי, פסיכולוגי, כל המקום הזה של האישה, מבחינת ביטחון עצמי, מול העסק שלה, מול הסביבה, מול האימהות שלה, בחלוקה לעסק. ויש את החלק, נקרא לזה, תכלסי, מבחינת מה שקורה בשטח, מבחינת חוקים, מבחינת... כמה שעות אישה נמצאת בעסק שלה, אל מול מה ש... אפשרי עבור גבר, והנתונים ככה מדברים בעד עצמם. כן. והיום הייתה ועדה מאוד מעניינת, שעה וחצי, כן. שדנה בנושא הזה. יש הרבה מה לעשות, אפשר לעשות. מה? עלו שם המון דברים מעניינים. קודם כל, בקורונה, ואני מדברת ככה בשם כל האנשים בעלות עסק עצמאי, חטפנו מכה קשה בנושא של... לטפל, גם לטפל במשק הבית, אנחנו קצת שוכחות, שעדיין במציאות של 2020, עדיין רוב הנשים מחזיקות את המשרה של ניהול הבית, כן. בנוסף למשרה של ניהול העסק. אז חודשיים וחצי היינו עם ילדים, עכשיו אנחנו הולכים להיות חודשיים עם שוב עם הילדים, חלק מהערים הקייטנות בוטלו, חלק צומצמו, זאת אומרת, והמכה היא ממשיכה. נשים צריכות לצאת לעבור. אז זה בעיקר המקום הזה של התפקיד הנוסף של ניהול הבית? גם. כן. עלו כל מיני נושאים בוועדה הזאת, שהייתה דרך אגב מאוד מאוד מעניינת ומרתקת. נושא של, כל הנושא של, שיוצאים, כל ה, מה שנקרא, ההוצאות בטיפול הילדים. כן. זה עלה בעבר, ועכשיו בעקבות המשבר של הקורונה זה עולה שוב, שזה יהיה מוכר במס. זה המון המון כסף. אני לא צריכה לספר לכם. נכון, נכון. יש מקצועות שמראש הם לא יכולים להיות עוסק פטור. אוקיי? שהם מראש פותחים את העסק שלהם כעוסק מורשה, כמו יועץ מס, רואה חשבון, עורך דין וכן הלאה, רשימה ארוכה. אז עלה שם רעיון לאפשר לנשים את האפשרות כן לפתוח את זה כעוסק פטור. האמת שגם לגברים זה צריך. כן, זה צריך. כן, אבל אז להעלות את היכולת, כן, אני... אין סיבה שלא. כנראה זה היום, בשנת 2020, צריך לאפשר לכולם להיות עוסק פטור בתור התחלה, בשנה הראשונה, בשנתיים הראשונות לעסק, בטח. כן. לחלוטין. אוקיי. את בתחושה שיש, זאת באמת אני שואלת, כי אני מבינה שאת מבינה שהמצב על הפנים, את רואה דברים, את רואה נתונים, את יכולה לספר מה... זהו, אין לי מספרים, אבל אני יכולה לספר לכם מסיפורים של לקוחות שלי. אני קיבלתי המון הודעות מלקוחות שלי שהן פשוט סוגרות את העסק וחוזרות להיות שכירות. אנשים, אין כסף. זאת אומרת, זה להיות עצמאי, אתה צריך להיות כל הזמן בריא, אתה צריך כל הזמן לתפקד. אתה צריך שהמדינה תהיה נורמלית, כדי שתוכל לתפקד בתוכה. תוכל לעבוד. מה שאני שומע בסוף, באמת יש את הנושא של ניהול הבית, כי הוא קיים לצערי, אבל הבעיות של הנשים ושל הגברים כעצמאים, הן אותן בעיות. אגב, מה את אומרת על זה שגבר עומד בראש הוועדה למעמד האישה? נפלא. היה על זה דיון, ואני יושבת, צופה בזה, וזה קצת מצחיק אותי, כי אחת מהם אמרה, הייתי רוצה לראות אישה, בראש הוועדה, ואני אומרת, למה? אנחנו אחת אישה, אחד גבר, נכון? ככה אנחנו, כן. ככה בנוי, ולמה שזה לא יהיה, שזה יתחיל מזה? כן. אותי זה רגע, זה שוויון.
לגמרי, אותי זה שימח. אגב, עודד פורר, עודד פורר של ראש הוועדה אתמול אמר, כשמינו אותו, אתמול מינו אותו, אז קודם כל לא הגיעו חברות הכנסת, אף אחת לא הייתה. הוא היה לבד, הוא הצביע לבדו. שאלנו את מרב מיכאלי, התארחה פה אתמול בשידור, שאלנו אותה, אז היא אמרה, זה לא היה בכוונה, פשוט לא הייתי בכנסת. האמת שהיא בין הבודדות שתומכות בעודד פורר. והוא אמר, אני רוצה שיהיו יותר גברים, כי גברים צריכים להיות מעורבים בטיפול בעניינים שקשורים בנשים, ככה אני תקשור אותם. הבעיה שזה הופך להיות מין בעיה נשית, או איזה טיפול בנשים. אנחנו 2020, זה צריך להיות עניין משותף. נכון, כולל לבטל את יום האישה הבינלאומי, אני איתך. כי רק אוכלוסיות חלשות צריכות יום, ונשים זה אוכלוסייה חזקה מאוד. יפעת ברכה, מייסדת ובעלים מעגל תנופה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. חברים, אנחנו רוצים לסכם את הדיון, רצית ריבונות, בוא ניתן לך ריבונות, יאללה, תן ריבונות, יאללה, תן בריבונות. כשאני מסתכל, ריבונות, טוב, בסדר, בוא נעשה ריבונות. בוא נדבר על ריבונות, לא דיברנו על ריבונות. יש ריבונות. אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה זה חשוב. זה חשוב בעניין הפוליטי, כי אנחנו שומעים דיווחים, אגב, אתמול פורסם בגלץ לגבי גבי אשכנזי, יש נציג מהאום, ככה זה פרסום בגלץ, נציג מהאום שאומר שגבי אשכנזי מנסה לתרפד את תוכנית הריבונות, נציג כחול לבן, לא חשוב שמות, התראיין בעילום שם ליוסי ורטר בארץ בסוף השבוע האחרון, ואמר, אולי לא יהיה כלום, אולי לא יהיה ריבונות, הוא כיוון גם לתקיפה באיראן, אנחנו זוכרים את הרבה התקיפה באיראן, נכון. אותו אשכנזי, אז אני מחברת ככה לצופים שלנו את הפאזל, נציג מתוך הממשלה מנסה לסכל את הריבונות. יש פה דבר די שזה פשוט. שזה מטורף. יש פה אוטו אחד, הגה אחד, סט דוושות אחד, והמון אנשים על זה. נכון. עכשיו, בשביל שלא תהיה תאונה, צריך שתי ידיים על ההגה, וצריך בן אדם אחד שיהיה על הגז ועל הברקס. פה יש כמה, עם כמה אינטרסים שונים. יש מישהו שהוא עם הרגל על הגז, יש מישהו שהוא עם הרגל על הברקס, האוטו מאוד מאוד. ולפעמים בעניין הזה. זה גם ראש הממשלה נתניהו בעניין הזה, דווקא בעניין הזה. אוקיי. ומה שאני רואה, לפי הסקרים, שאני רואה שנתניהו 41, והם צוללים. וגנץ, 11 מנדטים, אני רואה פה, ברגע של פיצוץ, הסתכלות של ביבי על המפה הפוליטית, וגם בזה הוא הכי טוב, הוא מסתכל, הוא אומר, אם אני הולך עכשיו לבחירות, אין אף אחד מולי, אף אחד לא יכול עליי, אני מקים פה ממשלה נוחה, עושה מה שאני רוצה, אם אני רוצה, יהיה סיפוח, אם לא נוח לי לקבל החלטות, כמו שבדרך כלל לא נוח לו לקבל החלטות מדיניות, הוא לא יעשה את זה, הוא קיבל פעם אחת בחברון במסגרת הסכם וואי, הוא החזיר 13%. הוא לא מפסיק את זה. זה כל הזמן. חוזר אחורה. היו כמה דברים, אז ההתנתקות וזה, אני עוזב הרגע כי אין לנו זמן. אבל אמרת שתהיה אינתיפאדה. אם יהיה סיפוח... היה פה איומים באינתיפאדה. אם יהיה סיפוח... הרשות הפלסטינית קורסת. עכשיו, ברגע שתהיה הכרזה על סיפוח... אני... ברגע שתהיה הכרזה על סיפוח, ולא משנה איזה גודל הוא יהיה... אני אוהבת להביא לפה שני השמאלנים שיריבו ביניהם. שיריבו, אבל זה לא הכי הולך. אני לא נעשה דו-קרפי שלא יישאר אחד איתן. זה לא, בסדר. אני חושב, אני חושבת שזה הולך להתמסמס. זה לא... באמת? כן, אני חושבת שזה הולך להתמסמס. אני חושבת שגם אצל טראמפ אנחנו... עדים לזה שזה לא בראש סדר העדיפויות שלו. זה גם אצלהם הפך להיות מאיזה אישו לנון אישו. ואני חושבת שזה... אנחנו כמה זמן? שבוע לפני? אני לא רואה את זה. מה גנץ אמר אתמול לגבי הפלסטינים שהם תקועים בדיפשיט שלהם? כן, שהם בדיפשיט. זהו, זה דברים שגנץ אומר. להכריז זה קל. הבעיה של ההכרזות יהיו השלכות, ובהשלכות אנחנו נצטרך להכניס חיילים פנימה לגבולות הבטוחים שלנו. טוב, חברים, סיימנו, תוכנית אחרונה של זמן כנסת לשבוע הזה. תודה רבה גיל בלין, תודה רבה דינה דיין, תודה רבה שהייתם איתי. אנחנו מסיימים להיום אחרינו, נפגשים בשש עם אורלי רפפורט היום, תגיש הנפלאה שלנו, ואחרי זה שמעון ריקלין. תישארו איתנו בערוץ 20.